שלום, צהריים טובים. נכון שיש ממש צורך גופני להגיד שבוע טוב? נכון. זה אני מרגיש ככה לגמרי. לגמרי. סיימנו את שבת, התחלנו מהדורה. לגמרי. יום חמישי, יום חמישי. המהדורה היומית, 30 באפריל. אתם על כאן 11, המהדורה היומית של סוכן תרבות, שלום גאולה. שלום רב, ברכות. תודה רבה. לרגל זכייתכם. תודה רבה. המוצדקת בעליל. היו לנו מתחרים ראויים, חייב להגיד. אוקיי. אוקיי, כבודנו במקומנו מונח לו. כיף, כיף, כן. נורא משמח. נורא משמח. בצדק. והכי לא מובן מאליו. ותודה רבה לכל האנשים פה שהם שותפים מלאים לעשייה הזאת. ואם אנחנו כבר בחדשות טובות נוספות... כן, מה עוד טוב? המספרים שממשיכים להתפרסם, מספרי הנדבקים, הנשאים, תקראי לזה איך את רוצה, המאומתים, הייתי קורא להם, ממשיכים להיות טובים, והפעם זה משמח במיוחד, ואני אזכיר לך למה. מה היה לפני שבועיים? הרי אנחנו בדילי, המספרים האלה הם שלפני שבועיים. לפני שבועיים היה אחרי פסח. היה גל ההקלות הראשון של אחרי פסח, ואז אמרנו, צריך לחכות שבועיים ולראות אם זה לא נהיה חמור יותר. עכשיו הגיע אחרי שבועיים, והמספרים, לא הייתי אומר ש... הייתי אומר ששיטחנו את העקומה, לא פיצחנו את העקומה, לא ריסקנו אותה, אבל היא בהחלט מחרחרת. אז היית מוותר על ההדרגתיות? לא, מה, אני קובע מדיניות? אני רק מדווח עובדות. אבל יש מצב שכן שתראו, המצב כל כך טוב, מספר המחלימים עולה על ה... כל פעם שאומרים דבר כזה, צריך להמשיך להגיד בעיניי, לדעתי הצנועה מאוד מאוד מאוד, להמשיך את הזהירות החברתית הזאת, להמשיך, המסכות והשני מטר, כל פעם שאומרים דבר כזה, תודה. אוקיי, עכשיו אני אקלקל טיפה, אני מלאת תהיות לגבי יום ראשון, איך זה הולך לעבוד. יום ראשון הקרוב, כי היום יום חמישי, כן. כשמערכת החינוך עתידה לחזור לעבוד באופן חלקי אמנם, באופן הדרגתי, אבל עתידה לחזור לעבוד. אתה רואה מחקרים שונים או סקרים שונים, בדיקות שונות, כאלה שאומרים, אין שום בעיה לפתוח את מערכת החינוך, ילדים לא כאלה מדבקים, לא כאלה נדבקים, אפשר ללכת בגדול, ויש כאלה שאומרים לו, ילדים סופר, נכון, גרטנר למשל, סופר מדביקים, סופר נדבקים, צריך לעשות זה בזהירות, ספק אם בכלל צריך לפתוח. ואני אומרת, נגיד שאנחנו פותחים את מערכת החינוך, כפי שמתכננים בזהירות, גנים, נכון, חצי שבוע? נכון, ראשון, שלישי, חמישי, שני, רביעי, שישי. כן, 15 ילדים, א', אני לא יודעת איך אפשר לחלק את זה ל-15 ילדים. איקוני לביאת הקפסולה. באיזה מובן? זה המושג שאת תשמעי בשבוע הבא, כל הזמן. מה? קפסולות לימודיות, כן? אוקיי. כן, בגן שלנו, למשל, באחד הגנים, יש הרבה יותר מ-30 ילדים, כלומר, אי אפשר לחלק את זה לשתי קבוצות של 15 ילדים. גם אנחנו את המכשול, יש, אתה יודע, הורים שמה לעשות, עובדים שבוע, אם הם עובדים ולא עובדים רק 3 ימים. אין צהרונים, אני מבינה. איך הורי, בדרך כלל הורים צריכים צהרון כדי להמשיך לעבוד עוד כמה שעות, ואז לחזור לקחת את הילד ב-4:30 כששערי הגן נפתחים. לא יודעת איך זה עבוד מהבחינה הזו. אז את רוצה לחזור להישאר בלימוד מקוון, אני מבין. חס וחלילה. את, שכאן זוהמת את זעם הלימוד המקוון יום-יום. לא, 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 רק אני אומרת שברמה הטכנית זה נראה לי קושי על קושי על קושי. זה קושי, זה קושי, זה מאוד מורכב. וגם איך מעבירים את החומר, וצריך ללמד את הילדים מחדש, לא לגעת זה בזה. נכון. האוכל מגיע מהבית, אין יותר כזה שיירינג. זה לשבועיים. נניח, אם הכל בסדר. זה לשבועיים, וזה קשה, וזה מורכב, וזה לא מושלם. אבל אני אגיד לך מתי תדעי בדיוק מה הולך לקרות. ביום ראשון ב-5:00. אז יודיעו לנו. אז יודיעו לכם. לאלה שיש להם ילדים. אלף, אתה אופטימי. 6:00 נראה לי יותר ריאלי. ואמרתי לך, קודם יהיה נאום של ראש הממשלה במוצאי שבת, ואז תהיה ישיבת ממשלה, ישתנה הנאום, ובבוקר תדעו. אגב, בעיה אפילו יותר גדולה בגני הילדים הפרטיים, שעל פניו לא משתלם לבעלות הגנים הפרטיים לפתוח אותו, משום שאין משלמות שכירות לחודש שלם, אין משלמות על מזון שמגיע לגן לחודש שלם, ולא לחצי פורמט של גן. וההורים ישלמו חצי חודש? אז זה מה שההורים רוצים, אבל הן אומרות, בחצי חודש אנחנו לא מצליחות אפילו לשלם למטפלות שאנחנו מעסיקות, עדיף להן להישאר בבית בחל"ת. תראי, אין ספק שהחזרה הזאת לחיים הרגילים היא נורא נורא מורכבת, הרבה יותר קל לעצור, דיברנו על זה כאן. ותמיד יהיו חריקות, ותמיד יהיו דברים שלא יעבדו טוב, ותמיד יהיה צורך לתקן תוך כדי תנועה. אני באתי היום מפויס, את שמה לב. כן. זה מה שעושה יום עצמאות ליהודי כמוני. כן. אבל כל מה שמתקנים תוך כדי תנועה, והם מודיעים בזמן, אז הכל בסדר. טוב. בוא נראה את זה. יש לי עוד הרבה דברים להגיד, אבל נדמה לי שכדאי שנתחיל לזרום עם התוכנית, לא? בדיוק, יש לך שעתיים לומר אותם. תחלוק עם צופנות... כן, עם מספר הטלפון שלנו כמו יום, בכל יום בשעה הזאת, מופיע עכשיו על המסך שלכם, תגובות, בקשות, שאלות, סרטונים, בלי כללות, תודה רבה. היום בתוכנית אנחנו נדבר על החזרה ללימודים, איך זה יעבוד כאן, איך זה עובד בעולם, גם על נשיא ארצות הברית, טראמפ. הוא חוזר ללימודים.
מי? דונלד טראמפ. טראמפ? כן. לומד על בשרו. לדעתי הוא צריך, כן, אוקיי. לומד על בשרו. מה עושה לו המגפה הזו לתדמית, לדימוי, לבחירות העתידיות, ונדבר על עוד כל מיני דברים. רגב עוד יהיה פה, צריך לומר. רגב עוד. גם אצלנו. מהזה, מהגינה. מה שמוצלח אנחנו לוקחים גם. רגב מהגינה. בדיוק. אוקיי, רגב גינה. ירינו לנו את האולפן. אוקיי. אבל קודם כל, כותרות השעה הזו, איתך שרון עידן. שלום שרון. כן, שלום גאולה וקובי, נתחיל במספרים, כמו שאנחנו עושים מדי יום. קודם כל, המספר הכללי הוא 15,870 בני האדם בישראל שהם חולים, או היו כמובן נשאים של נגיף קורונה, אגב, עלייה של 36 מאתמול, אבל הנתון אולי באמת חשוב הוא שאנחנו באמת מספרים הרבה יותר גבוהים של אנשים שהחלימו מאשר כאלה שהם חולים, כלומר 8,400 קצת יותר שהחלימו מהמחלה, לעומת 7,200 שעדיין חולים בה, אכן נתון טוב ויפה מאוד, אבל גם עכשיו 117 בני אדם בישראל שעדיין חולים במצב קשה, עלייה של שניים אתמול, 85 גאולה וקובי שעדיין מונשמים. אלה הם המספרים. אנחנו עדיין במספרים דומים גם בכל מה שקשור לצערנו לאנשים שמובטלים במשק, סביב ה-25-26 אחוז. גם עכשיו, אחרי שאנחנו מדברים על לא מעט, נאמר, גופים, ארגונים, תחומים שחוזרים למעשה לעבודה, הדבר הזה עוד ייקח זמן, לוקח זמן להתניע את זה, וכאן המצב יחסית לצערנו עדיין עגום. מהבוקר הזה למעשה אנחנו בלי המגבלה של 500 המטרים, כן? להיות ליד הבית לצורך של פעילויות, פעילויות ספורט וכדומה, כלומר הדבר הזה החל ב-8 בבוקר היום בוטל לחלוטין, וזה כמובן הולך גם יד ביד עם אותה החלטה שבה כבר ניתן ללכת בעצם במרחב הציבורי לחנויות פתוחות באוויר, ולכן בעצם הממשלה ממש לפני כמה ימים הודיעה על הביטול לאחר יום העצמאות, והיום זה אכן קרה. ותראו, ביום ראשון חוזרים ללימודים, אני אומר כמובן חוזרים אבל עם כוכבית, כי צריך לזכור שגם עכשיו מי שיחליט על הדבר הזה ויאשרר אותו סופית היא הממשלה במשאל שצפוי מחר, לאור התוצאות ולאור המספרים שבסך הכל כאמור נראים טוב, כלומר גם ילדים בגנים ובעיקר כיתות א' ב' וג', וקובי אתה דיברת על קפסולה ועל מושגים שאנחנו כנראה נכיר עכשיו לא מעט, אני מזכיר 15 באמת ילדים בכיתה, 2 מטר אחד מהשני, הרבה מאוד עניינים שקשורים להיגיינה, יהיה מאוד מעניין לראות איך באמת אוכפים את זה, ובשולי העניין הזה ואולי לא בשולי צריך לומר קובי וגאולה שיש לא מעט אנשים שאומרים שהם לא ישלחו עדיין בשלב הזה את הילדים למוסדות החינוך, גם הדבר הזה כמובן צריך לגלם אותו לקחת אותו בחשבון וגם הוא ברקע. עניינים אחרים בקצרה, בג"ץ בעצם מקפיא היום את מינוי ממלא מקום פרקליט המדינה לפי שעה, זאת אומרת הוא אומר השופט מני מזוז היום בתשובה לעתירה לבג"ץ שדן אלדד כרגע נאמר יסיים מחר את תפקידו, הדבר הזה הוא החלטה שניתנה לפני משהו כמו 3 שעות, לא ברור אם יהיה ערעור על ההחלטה, אבל זה כרגע המצב. ועוד עניין אחר, יש לנו היום לא מעט הפגנות תוך כדי תנועה, אחת זה גם של ארגוני המסיעים והנהגים בכל רחבי הארץ, ולכן יש היום גם לא מעט פקקים ממש בגלל הדבר הזה, והפגנה גדולה מאוד של עובדי אלה על היום, 300 איש שהגיעו לבת ים, לבית המשפט, בית הדין לעבודה, לגבי החלטות שקשורות גם לכספים בקרן הפנסיה, שהם טוענים שהיא שלהם, והמדינה וההסתדרות טוענים שלא, אבל בסופו של דבר אלה הולכת כמובן לפיתורים די נרחבים, 200 טייסים, 600 עובדי החזוקה, הם מגיעים שם לפוטו פיניש, וכמובן הדבר הזה מורגש, ואנחנו נראה אותו כמובן גם בימים הקרובים, בשביל העניין הקורונה. אגב, אל על מעריכה שהחזרה לשגרה תיקח כ-3 שנים מבחינת תעופה, עוד שנה וחצי, כ-70 אחוז ממה שראינו לפני עידן הקורונה. שרון, תודה רבה. תודה. תודה רבה. מתת, אלה ראשי התיבות שאני מצאתי לנכון להציע פה, לגופים שהמשבר ילווה אותם עוד הרבה שנים. וזה המסעדות, התיירות והתרבות. מתת, זה מה שאומר שם, מה שהמדינה צריכה גם לעשות מול, כן, מול הגופים טוב. האלה. בדרך לפה, מכיוון שאני עושה את הדרך הזאת יום-יום, כבר חודשיים כמעט, אז אני יכול להשוות, היום אנחנו ב-75% ספיקה, ברחובות, כמו שאומרים. ספיקה, כן. 75%, ככה התחושה שלי. פעיל למדי. אם אנחנו באחוזים, כמה, לא באחוזים, במספרים, כמה זמן ייקח עד שמלון דן פנורמה יפסיק להיקרא בפי העם דן קורונה. עזוב להיקרא, כמה מהר אפשר להוריד את הדימוי של חולי קורונה במלון? לדעתי, אחרי המשבר, קודם כל שיחקו אותה, כי המלון עבד.
אבל אחרי המשבר הם ישנו שם. זה יהיה נניח דן... דן מתת? דן מתת, כן, משהו כזה. בוודאי שהמלון כך או כך הוא אחד הסמלים הגדולים של התקופה הזאת. מלון דן פנורמה בתל אביב. כמעט חודשיים הוא קולט חולים קלים במחלה, ואנחנו עם החיילת המשוחררת רז דזנה. שלום, רז. מה נשמע? אני בסדר, ואת, תגידי? יותר טוב מזה נשתגע. מה את אומרת? ספרי, למה? נראה לי שזה כבר התחיל לקרות, זה התחיל לקרות. זו, אנחנו מתרגלים לשגרה הזאת, אנחנו מבינים, אני מבינה שאין לי כבר איפה לצאת, בעוד חיוביות. רגע, דברי איתנו ככה, כמה זמן את שם? בואי נדבר פזם קצת. כמה זמן את שם? 3.5 שבועות, לא פשוט. 3.5 שבועות. קשוח, קשוח. איך חלית, איך נדבקת, יש לך מושג? חזרתי מדרום אמריקה, היינו בדירת בידוד 8 אנשים, ועשיתי בדיקה אחרי יומיים, יצא לי שלילי, ואחרי 5 ימים כבר התחילו לי תסמינים. אז כנראה מהטיסה או מהדירת בידוד, למרות שרק אני יצאתי חולה. רק את יצאת מהדירה חולה. תסמינים, ספרי לנו טיפה איך מרגישים כשחולים בקורונה. תסמינים, היה לי כאב ראש, והיה לי חום 39.4, צמרמורות, לא מהעולם הזה. נאבד לי טעם, חוש הריח והטעם. כאילו, אני אומרת לכם, אני אוכלת אמבה, כפית אמבה כדי לבדוק את הטעם. כלום, ריק, ריק. אני אומרת לכם, אני מקלפת קלמנטינה. שום דבר, רגע, שום דבר. אפילו אמבה? לא, אמבה, עכשיו... אמבה, אני אומרת לא, לך, קפית אמבה. לא, קלמנטינה, לא בסדר, ש... אבל אמבה. את ניסית אמבה או שזה לצורך השיחה? לא. ניסית ואין כלום. תשמעי, זה נכות 80%. זה רק מרקם. אבל האחרים הרגישו שאכלת אמבה סביבך, נכון? כאילו אצלם... כולם הריחו. כולם הריחו, הבנתי. תגידי רגע, אבל חוץ מהאמבה, אם נשים רגע את האמבה בצד, למרות שאני... מכאן עד סוף השידור יש לי ריח של אמבה באף. נגיד, יחסית לשפעת רגילה, זה היה לך סיפור אחר לגמרי, או אם לא היו עושים עניין, היית אומרת, היה לי שפעת? חוץ מהטעם והריח, שזה באמת משהו קריטי, לא הייתי מרגישה כלום ושום דבר. ברוך השם, ברוך השם, אני תנות. ברור. רגע, אבל זה... זה עוד לא חזר. האמבה עוד לא חזרה. לא חזרה עוד האמבה. לא, חזרה. חזרה, אוי, תודה לאל. מזל. אחרי 5 ימים כבר כאילו כלום. תגידי, אבל רגע, את 3.5 שבועות כבר חולה בקורונה? כן. זה המון זמן. אף בדיקה... אפילו קצת יותר. אני 3.5 שבועות במלון, ועוד 4 ימים אני מובחנת מה-26 לשלישי. אבל את לא נראית לנו חולה, איך לומר? אני לא חולה בכלל. יותר פגיעה ממכם, על מה אתם מדברים? תדברי בשם עצמך, מותק, תדברי בשם עצמך. אז לא, אני נדמה לי שהזמן הממוצע הוא 5 שבועות עד החלמה. עד החלמה מלאה? כן, אני אספר לך איזה משהו על תוצאות שהיו הלילה. אז עכשיו, כמה זמן את כבר מרגישה כמו שאת נראית לנו עכשיו? יכולה להריח אמבה ויכולה להיות... 3.5 שבועות. לא, 3.5 שבועות. אז מה את עושה כל היום, נגיד? כמה, נגיד את זה ככה, כמה הקרחנה הגדולה שם? אמת, דברי איתנו אמת. האנשים כבר עזבו, הצוות כבר התחלף. זה דורות, זה בא, אחד הולך, אחד בא, אנחנו צריכים להרכיב עכשיו צוות חדש. יש לנו פה הדחות כפולות, יש לנו פה... אח הגדול. אח הגדול. תגידי, אבל זה... עכשיו הצטרפו אלינו דיירים חדשים, מלון דן בירושלים, התחבר אלינו. מה שנקרא בשר טרי. בשר טרי לגמרי, דיירים חדשים הצטרפו לאמצע עונה. אז הם מגיעים חדשים, אתם מתנסים עליהם בטח, נכון? נראה לי שהם עשו קצת יותר כיף מאיתנו. נגיד, מה הסדר יום שלך היום? סדר יום של היום, קמתי מוקדם היום. יפה. משום מה. מתי? מתי? מתי שהייתי אמורה להתעורר? באחד בצהריים. בצהריים? תני לה, שתני לה. אני בדרך כלל מתעוררת ב-5-6, אבל היום קמתי מוקדם מהרגיל. אוקיי. אוקיי. תכף אני ארד למטה, קצת חבל, קצת ספורט. אוקיי. אנשים טובים, שמש, אוכל, 7 בחדרים, ונדבר ב-8-9 בבוקר עוד הפעם. ונדבר כן, זה... תקשיבי, בא לי שתדביקי אותי. אני אוכל לבוא שתנשמי עליי. אנחנו עדיין חולים. אנחנו חולים. כן, כן. את נראית לי מאוד... לא, לא. אתה מבין איזה כיף זה? תחשוב. זה נראה לי כמו... גם אפשר לגעת אחד בשני, כי ממילא... אני רוצה בבית. אנחנו מאוד חופשיים. לא, אני רוצה שם. אז זהו, יש שמועות בעיר על החופשיות שלכם, את יודעת.
מה זאת אומרת? לא יודע, זה שעת, זה שעה מוקדמת, יש ילדים צופים. אבל יש כל מיני דיבורים על מה קורה בדן פנורמה עכשיו. לא שיתפו אותך, אה? לא שיתפו אותי. אני ארמוז, אתם לא כזה שומרים על ריחוק, לא? נכון, כי אנחנו המקום היחידי כרגע שיכול להתנהג כרגיל. אבל כנראה שגם ברגיל הזה אנחנו נדבקים. איך עבר יום העצמאות? יום העצמאות רגוע. רגוע. רגוע לגמרי, לא כמו המימונה, לא כמו המימונה. המימונה הייתה חגיגה. המימונה הייתה לנו חגיגה. תגידי, איך האוכל? זה אוכל של מלון והכל או... בדיוק עכשיו יש עלי חמגשית. מה זה? רגע, מה את אוכלת? עכשיו יש לנו פה אורז, קציצות עוף וארטישוק עם פטריות. נשמע יותר טוב מארוחת הצהריים שלי אגב. ממש. ואת שלי גם הייתי צריכה להכין לעצמי, אז כאילו... אז עכשיו את כל כמה זמן נבדקת כדי לראות אם את כבר שלילית, נכון? נכון, אתמול קיבלתי תשובה חיובית. אוקיי, מוחרתיים, את עושה שלילית, ואחרי יום וחצי עוד פעם שלילית, מה הדבר הראשון שאת עושה כשאת יוצאת? לא נכנסת לבית, לא יכולה לראות כבר מקומות סגורים. הולכת ברחובות. ברחובות? הולכת ברחובות. שרה ברחובות? פורצת, חופש. מאיפה את בארץ? לא שאלנו. אני מלוד. מלוד. הולכת עד לוד, הולכת ברגל ללוד. הולכת עד לוד ברגל, חד משמעית. תגידי, את מתגעגעת למישהו, משפחה או כלום? ברור שיש קצת געגוע למשפחה. נשרוד. אבל מתגברת. אני מתגברת, חד משמעית. מתגברת. חברים פה הופכים לך למשפחה, זה כבר... יש לך חברים שישארו חברים שלך, את חושבת? חד משמעית שכן. חד משמעית. אני ממשיכה את הטיול, כאילו, באמת. זה גם חבר'ה... ממשיכה את הטיול. יש פה אנשים שהצטרפו אליי מהטיול. אוקיי. כמה זמן היה הטיול שלך, אגב? חודשיים וחצי במקום 9 חודשים. חתכתם אותו בגלל הקורונה. חתכתי אותו, כן. הבנתי. אבל עכשיו, מה שנקרא, יש לך חברים לכל החיים, כי אכלתם מאותה חמגשית. לגמרי. טוב, רז, נראה לי, אני מרגיש עלייך שני דברים. אחד, שאת שומרת על מצב רוח סביר פלוס, ושתיים, שאת מתה שזה ייגמר כבר. לא כל כך. כן, אפשר. אוקיי, ניסיתי. רז, תרגישי טוב, תהי בריאה, תהי בריאה. תודה רבה לכם, מקסימים. יאללה, ביי. ביי ביי. ביי ביי. וואו. מה את אומרת, היא תמיד ככה? א', נראה לי כן, אבל נראה לי שסבבה שם באופן כללי. כן, אה? אנשים בני גילה, תכלס מלון, מגישים להם אוכל. כן, נכון. נשמע לי נעים בהחלט. נכון, אני לא רוצה להוריד, אבל אלה החולים הקלים. בסדר. מצד שני, עוד ועוד מחלקות קורונה נסגרות. כלומר, המצב מהבחינה הזו גם משתפר. נכון. כשנחזור מההפסקה, נדבר על איך חוזרים ללימודים ברחבי העולם, וגם נראה כתבה על הפרופסור שהתעקש לעלות לקבר אחיו ביום הזיכרון, חרף האיסור הגורף, מיד אחרי ההפסקה. הוא מיליארדר מארצות הברית. חמוד, אה? הרגשתי איזה שדר, אבל אולי אני מדמיינת. את מדמיינת, נילי. בעלי לשעבר ממש שנה לטייל. ואשתך? סטוקהולם 2, עונה חדשה, הערב ב-10. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. עכשיו בשפע יששכר, פרקים חדשים במבצע. או, בוקר טוב, גבר, גבר, והרבה מעבר. 100 גרם עוד תחום. על האש. ואתה תביא לי 2 קריים. שניים קריים אתה תביא לי, אבל טריים, כן? כבר מטפל בך. אתה פנוי, לא? כבר מטפל בך. שאלתי אם אתה פנוי. אדוני, מה לא מבין? קצב אחד כבר מטפל בך. זה קצב אחד ללקוח. ממש לא, זה מחלקה ללקוחות. וכרגע אני, הלקוחות, ואתם כמחלקה תשרתו אותי. השניים קריים. אבל בלי נוצות הפעם, זה לא אירוויזיון. קופה ראשית, מחר, ב9:30. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. וכעת לחדשות האופטימיות. יש לנו אחלה עולם. השמיים כחולים, ענן ולבן. מכל צד שתסתכלו על זה, יש לנו אחלה עולם.
אני קמתי היום אופטימי. אבל זה לא אומר! זה לא אומר גם שסכנה מאחורינו! תחשבו טוב, יהיה טוב. איזה אחלה עולם. יקום מדבר אלינו, חברים! תפתחו את האוזניים, תקשיבו, הוא אומר... בחיית זום. אביב שמח. גם אם זה הגיע לכם עד כאן, זה אחלה עולם. אוהב אותך, סביב יפה! אביב שמח. איזה אחלה עולם. שיז'ין, העולם משתגע, נכון? כן, כן, אבל זה עדיין אחלה עולם. יש לנו תוכניות בשבילכם, האביב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. האם חוזרים, לא, אולי זה כבר מאחורינו שלא, חוזרים ללימודים. איך אוקיי? חוזרים? איך חוזרים ללימודים, איך נכון לחזור ללימודים, איך עושים את זה במקומות אחרים בעולם. אז לקראת הישיבה, ישיבת הממשלה בנושא, חוקר גם משרד החוץ את הנושא הזה של חזרה ללימודים ברחבי העולם. יאיר פורמר איתנו מהמרכז למחקר מדיני במשרד החוץ, על מנת לקבל, אתה יודע, דוגמאות, משוב. מודלים בינלאומיים. מודלים. אוקיי. שלום לך, יאיר. שלום. תן לנו כמה דוגמאות של איך זה עובד בעולם. טוב, אז באמת אני אתחיל ואומר שקודם כל המחקר שאנחנו עשינו במשרד החוץ הוא מבוסס על הדיווחים של הנציגויות שלנו בעולם. כשהיתרון המאוד גדול שיש למשרד החוץ הוא כמובן הפריסה הרחבה והיכולת שלנו לקבל מידע מאוד אמין, מאוד מדויק, ממקורות מוסמכים, גם ממקורות לא מוסמכים, ולאבד אותו, שזה מה שהמרכז למחקר מדיני עושה כל השנה. Okay. כשעכשיו יש התגייסות כמובן לנושא של הקורונה, של כל המערכת ומשרד החוץ פה מדויס לחלוטין. מה שאנחנו בעצם עשינו זה בדקנו כיצד בעולם מתמודדים עם אותה סוגיה שמעסיקה את כולנו, את הסוגיה של החזרה לשגרה, ובדגש על החזרה לשגרה של מערכת החינוך. ואתם ודאי לא תופתעו לדעת שכל המדינות בעולם מתמודדות עם אותן דילמות. כשהשאלה הגדולה היא בעצם איך אנחנו מחזירים כמה שיותר מהר, כמה שיותר טוב את התלמידים לאיזושהי שגרה, גם את מערכת החינוך, גם כדי להקל על התלמידים, גם כדי להשלים את שנת הלימודים, כמובן להחזיר את המשק לפעולה, אבל מצד שני לא לקחת סיכונים מיותרים. יפה, עד כאן השאלה. תן לנו שני מודלים מעניינים ושונים זה מזה ש... מצאתם במחקרכם זה. מצוין, אז אני אתחיל מהמשותף לכולם. המשותף לכל המדינות, וזה דברים שאפשר לראות בעקביות, גם באסיה, גם באירופה, גם במדינות אחרות. קודם כל, חמישה אלמנטים. הדבר הראשון זה זהירות. זהירות רבה, ואני מאוד מסכים ממה שאמרתם קודם, אנחנו יודעים מעט מאוד על הנגיף, אנחנו יודעים מעט מאוד על המגפה הזאת, זו תופעה חדשה לכולם. ואף אחד לא רוצה לקחת כאן סיכונים שיעלו בחיי אדם. כלומר, צעדים מדודים ובדיקה כל בכל צעד מה קורה. אמת. אמת. יש מקרים, למשל, אביא דוגמה מיפן, שבכמה מחוזות, לאחר שכבר התקבלה החלטה של הממשלה לפתוח את מערכת הלימוד, הנתונים הראו שיש התפרצות חדשה של המגפה, מה שנקרא גל שני, והחליטו לא לפתוח, למרות שכבר הייתה החלטה. זהירות. הדבר השני, הדרגתיות, ואנחנו רואים שכל המדינות נוקטות בהדרגה, לא רוצים לקחת בבת אחת כל המערכת, להכניס את כל התלמידים. זה החלוקה לשתי קבוצות, ראשון, שלישי, חמישי וכו'. מדויק. Okay. ודבר חשוב כאן זה באמת לא להכניס את כל התלמידים, אלא להכניס את התלמידים שיותר חשוב אולי להכניס קודם. כאן אנחנו רואים גישות שונות. מה זאת אומרת יותר חשוב להכניס קודם? מבחינת גיל, מבחינת חינוך מיוחד? כאן זה כבר בחירה של כל מדינה, וכאן אנחנו רואים כבר הבדל בין המודלים. למשל, בגרמניה הייתה החלטה פדרלית שהדבר החשוב ביותר זה לסיים את הבחינות. זה הגישה הגרמנית, לסיים את בחינות הבגרות ואת בחינות המעבר. אצלם קודם כל צריך מעבר. ציון, זה צריך ציון אז זה. אז קודם כל אלה שנבחרים. Okay. קודם כל נתנו לאותם תלמידים בוגרים של הכיתות הבוגרות בתיכון שעומדים לפני בגרויות לחזור, ולאותם תלמידים בכיתות, אצלם זה מעבר כן, מחטיבה לחטיבה שצריכות לעשות מבחנים. לא, יש בזה גם היגיון מבחינת היגיינה, לא נוגעים אחד בשני. כמו שאני נוגעת אמר, לא מלקקים את אותם צעצועים. היגיונה. כן, אז נכון, יש בזה היגיון. ויש גם את ההיגיון, כמו שאת אומרת, בצדק רב, גם את אותו היגיון שיותר קל להחזיר אותם למוסדות, ולתת להם את ההנחיות ואת ההקפדה לכללים. מה החיסרון בשיטה הזאת? החיסרון בזה זה כמובן שהתלמידים הצעירים, שגם נפשית יותר קשה להם אולי להיות בבית הרבה זמן, וגם צריכים יותר השגחה הורית. כן. וכמובן המשפעות על המשק. יש מדינות אחרות, כמו דנמרק, כמו נורווגיה, שהחזירו קודם את התלמידים הצעירים. דווקא את כיתות הגן ובית הספר היסודי, כשכאן, שוב, הכוונה היא קודם כל לאפשר איזושהי חזרה לנורמליות למשפחות ולמשק. הדבר השלישי, המרכיב השלישי שהוא משותף שוב לכל המדינות, זה נקיטת אמצעי זהירות מאוד מאוד קפדניים, מאוד מאוד מחמירים. ואני רוצה שוב להגיד,
אנחנו יודעים מעט מאוד על הנגיף, ואנחנו יודעים מעט מאוד גם על איך הוא משפיע על ילדים. אנחנו כן יודעים, דבר אחד שידוע וכל המחקרים מראים את זה, זה שיש תחלואה קלה יותר אצל ילדים. ילדים לא חולים בצורה קשה כמו גם מבוגרים. גם לא בהיקפים גדולים באופן גם יחסי. גם לא באותם היקפים, עכשיו מדברים על תחלואה קשה. גם לכן פחות מדבקים. את זה אנחנו לא יודעים. יודעים. את זה אנחנו לא יודעים, ויש... יודעים למדי, לא. אני לא יודעת אם זה נכון, אבל... אז אני אגיד שוב, יש לנו מחקרים, וכרגע אני מחכה באמת שאנחנו נשמע מהמחקר של משרד הבריאות, שנעשה יחד עם מכון גרטנר, זה מחקר שיהיה קריטי, הוא מחקר מאוד חשוב למדינת ישראל. עדיין, בואו נדבר רגע על מחקרים. רק נדבר על מחקרים, אני רק רוצה להגיד. כל המחקרים שנעשו היום, אנחנו צריכים לזכור שני דברים עליהם. אחד, הם נעשו בתקופה מאוד מאוד קצרה, לא כולם עברו ביקורת ולא כולם בסדר, עם סל מאוד גדול של נתונים. והדבר השני, כל המחקרים נעשו על מדגמים מאוד קטנים. כאשר אנחנו מדברים על הדבקה, האם ילדים מדבקים, אנחנו לא יודעים היום להגיד בוודאות, לא אנחנו, לא אף אחד במערכת, בסדר, יכול להגיד בוודאות, שילדים מדבקים פחות, ובאיזו מידה, ויש גם מחקרים שאומרים הפוך. עכשיו, אני אומר את זה בזהירות, כי זה כמובן לא אומר, לא המסקנה של זה, זה שלא להחזיר את התלמידים לבית הספר, אלא להחזיר בזהירות. בא שר הבריאות שם ואומר בצורה חד משמעית, הגענו למסקנה שילדים עד גיל 10 כמעט ולא נדבקים וכמעט ולא מדביקים, ולכן אלה צריכים להשתחרר. הם יכולים לחבק את סבא וסבתא. לחבק את סבא וסבתא, נכון. שלא לדבר על הנשיקה הצרפתית. לא, זה משהו אחר. אבל כן. אז קודם כל, בשוויץ יש ביקורת מאוד גדולה על האמירה הזאת. האנשים בשוויץ, התושבים בשוויץ וגם גורמים מקצועיים בשוויץ, מתחו ביקורת על האמירה הזאת. אני חושב שאנחנו נשמע בימים הקרובים הסתייגות שם. אנחנו מקבלים את העדכונים האלה מהנציגויות שלנו בעולם, שהן מקבלות את המידע מהגורמים הישירות. הדבר השני שאני חושב שהוא מאוד מאוד חשוב לזכור, זה שמחקר שנעשה במדינה אחת לא בהכרח תקף במדינה אחרת. יש גם כמו שאחוזי התמותה שונים וכולי. אבל כן. נניח שאנחנו עכשיו בישיבת סיעור מוחות, שאתה צריך לספר לקודקודים מה העלית בחכתך. עכשיו אני כקודקוד, לרגע, זה יעבור מהר. עד עכשיו אתה מסמן לנו במרכור, וזה חשוב, את הידוע. עכשיו תספר לנו משהו שהוא לא ידוע. טוב, אז כשאנחנו מדברים על מערכת החינוך, אני צריך להגיד משהו שהוא מאוד משמעותי בעיניי. אחד הדברים שמדינות עושות ועשו, וכנראה עוד יעשו, הן לוקחות בחשבון שהדבר הזה לא יחלוף מהר. ואם זה לא יחלוף מהר, צריך להיערך גם בכל ההיבטים של למידה מרחוק לטווח ארוך. למשל, יש מדינות שכבר מכינות תוכניות לשנה הבאה, לשנת הלימודים הבאה, לאו דווקא לשנת הלימודים הזאת, אנחנו כנראה כבר נסיים אותה, מדובר רק בכמה חודשים, אבל יכול להיות שחלק ממערכות הלימוד, ודאי אנחנו רואים את זה בעולם, לא יוכלו לחזור מהר גם בשנה הבאה. השכלול של היכולות האלה זה דבר שאנחנו לומדים ממה שקורה בעולם, מביאים את המידע הזה, ושוב אני אומר, למשרד החוץ יש כאן תפקיד קריטי, כיוון שלנו יש את היכולת להגיע אל אותו מידע, אנחנו עובדים יחד עם משרד החינוך, עם משרדים אחרים. אוקיי, אז אתה אומר, משרד החינוך, תושיבו עכשיו אנשים שיעבדו על תוכנית לימודים לשנה הבאה, אני יכול להגיד מה נעשה בעולם. להנחה שזה לא יהיה עוד נורמלי. אז אני אומר שבעולם לוקחים מאוד ברצינות את הנושא הזה, זה דבר שאנחנו לוקחים. ביקשו מכם לעשות את זה, או שאמרתם, ממילא אנחנו אמורים... אנחנו עובדים בצורה מאוד מתואמת, יש לנו אגף תאום במשרד החוץ, עובד בצורה מאוד מתואמת עם משרדי הממשלה, יחד לא, עם המל"ל. לא, אבל היה גורם שמטפל במשבר הקורונה, ואמר, אנחנו רוצים לדעת מה קורה בעולם, תנו לנו את הנתונים, או שאף אחד לא ביקש. אז קודם כל... האם זה הוזמן? הביקוש, אני חושב שזה בא, כשאתם מסתכלים על הדרג המקצועי בכל שירות המדינה, ודאי במשרד החוץ, דבר ראשון, ברגע שיש משבר כזה, והוא באמת, צריך להגיד, זה פעם ראשונה שמדינת ישראל מתמודדת עם סוג כזה של משבר, מיד הפוקוס עובר לשם, מיד מה שאנחנו קוראים הציח, כן, אותו ציון ידיעות חשובות שאנחנו דורשים, הנציגויות שלנו כל הזמן, להעביר לנו, מיד מופנה אל אותם נושאים, אני רק אגיד שאנחנו באותו זמן לא הפסקנו, כמובן, לעבוד על כל הנושאים האחרים. תן לי דוגמה, אני לא ידעתי שיש אגף כזה במשרד החוץ, או מחלקה כזאת. תן לי דוגמה למחקר נוסף שעשיתם בחודשים האחרונים שלא קשור לקורונה, או בשנה האחרונה, שיפתיע אותי. אני רוצה להיות מופתע היום. אז קודם כל אנחנו עוסקים הרבה, אם שמעתם למשל היום בבוקר את הידיעה המשמחת בחדשות, שבגרמניה הוכרז ארגון חיזבאללה כארגון טרור, הדבר הזה לא קורה מלבד, הוא קורה אחרי עבודת מטה מאוד רצינית שנעשית בכל המדינות. אנחנו כמובן תורמים את החלק שלנו באיסוף המודיעין על חיזבאללה, במה שנקרא הפללה, להעביר את המידע הזה גם לגורמים בעולם, כדי שיבינו עד כמה חיזבאללה מדובר בארגון מסוכן.
זה פחות מפתיע, אני חושבת, שחזבאללה הוא ארגון מסוכן. אותי זה לא הפתיע שהם ארגון מסוכן. כן, אבל אנחנו מתקשים, מדינת ישראל, הרבה פעמים מה שלנו מובן מאליו, לא מובן מאליו בעולם, וזה גם החשיבות, באמת, אני אומר, של הקיום של הנציגויות שלנו בפריסה המאוד גדולה הזאת ברחבי העולם, כי משרד החוץ הוא זה שיודע להעביר בסוף את המסר ולהעביר את המידע. צריך להגיד שעד היום באירופה רק שתי מדינות הכריזו על חיזבאללה כארגון טרור. אנחנו שמחים של שתי המדינות החשובות באירופה, בריטניה וגרמניה, ואנחנו מקווים שיבואו עוד מדינות בעקבות. יפה, יפה. יאיר פרומר, תודה רבה לך. תודה רבה לך. אוקיי, צריך להתכונן. ללמידה מרחוק. ללמידה מרחוק. אגב, הכנה ללמידה מרחוק. היום חשבתי על זה שהלמידה מרחוק הזו היא בעייתית מאוד, מאוד היבט אחד לפחות. העירה לי ביתי בת ה-14, כן. שהייתה באותו זמן בשיעור מדעים, אם אני לא טועה, כך התברר בדיעבד, שכל הכיתה, כולל המורה, שמע אותי צובחת בזמן השידור, כל הכבוד, דוד! עכשיו, זה קרה לי נס, וזה מה ששמעו, כי יכולים היו כל כמובן... כל הכבוד זה בסדר. כן, אני שמוע דברים הרבה יותר גרועים, כלומר, מה אמרתי לך? כן, יש גם כאלה. את זה למזלי לא שמעו, אבל חשבתי על זה שכל הסיטואציה הזו, שבה ילד יושב בחדר שלו, וכל הכיתה... הוא משתדל בטח למקם את זה למקום ניטרלי, או משהו שהוא מאוד רוצה שיראו מאוד שווה, אבל לא תמיד זה ככה. מתמקמים, המצלמה מתמקדת איפשהו בחדר, ואז הכל חשוף. הפערים בחדרים נחשפים. אתה גם יודעת, זה הרי כל שעות היום. זה בבוקר, אחר הצהריים, אלה. אתה לא יודע מי בדיוק עובר בפריים. אגב, רציתי לשאול אותך, יש הקלטה של האירוע הזה? שלי צועקת? כן? לא, אבל אני יכולה בקלות רבה, ובכל מה שתרצה, זה נורא קל לי, זה קורה לי כל הזמן. איזה הורה עובר בתחתונים, איזה הורה צועק באותו רגע, מה נחשף? כלומר, החדירה לפרטיות ולאינטימיות ולמרחב האישי של התלמיד, מה שיכול אחר כך לשמש את כל הכיתה, אני חוששת... נשמע לי מעניין מאוד. כמו כן, שמעו אותי מזמרת בקולי קולות את שירים המחזמר שינגיה, הסתבר לי בשיעור אחר. יפה, זה מתקדם מרגע לרגע. עוד מילה אחת לפני הנושא הבא. איגוד רופאי בריאות הציבור ממליץ, משתתף בהמלצה של משרד הבריאות ושל מלל, לבטל את מדורות לג בעומר. עכשיו, זה קמפיין שלי כבר שנים. באחת התוכניות האחרונות אמרתי, כנראה שהובנתי לא נכון, כאילו אני אומר לבטל את לג בעומר, קטונתי, אבל אם לא עכשיו ומתי, בטלו את המדורות, בטלו את המדורות, לחגוג את לג בעומר ויותר חזק מכל שנה, לא עם מדורות, אבל בסדר. לא, אבל ההנמקה שלהם הייתה שהעסק הזה של המדורות מזהם את האוויר, זיהום... זה לא מה שצריך עכשיו. כן, זה משהו שאנחנו... לא, כי כל השנה צריך את זה, ברור. אבל עכשיו קל וחומר, ולכן אפשר לוותר על זה ולעשות משהו אחר. הנושא הבא. כן, נדבר עוד קצת על מי שסובלים מאוד, אולי יותר מקבוצות אחרות באוכלוסייה, ממשבר הקורונה, וזה כמובן הקשישים, הזקנים. אחד הדברים שמסקרנים הוא הציטוט הבא שנביא, שאומר שהבידוד מסוכן לבריאותם הפיזית והנפשית של הזקנים, ואם הוא יימשך אותו בידוד, מצבם של הזקנים ילך ויחמיר. זו הכותרת, נייר העמדה, שהעבירה לממשלה האגודה הישראלית למדעי הזקנה, גרונטולוגיה, בלעז, ואיתנו שני חברי האגודה, פסיכולוגית הקלינית דוקטור ליאורה ברטור, שלום לך, ויוסי קפלן, שהוא מנכ"ל הדיור המוגן לב גנים, שלום. בנתניה, שלום גם לך. שלום. קצת מבלבל, כי על פניו מסבירים לנו שהסגר, בין היתר, נועד על מנת לשמור על הזקנים במיוחד עליהם, כי אם חליל נבוא איתם במגע, ונוציא אותם מתוך הבידוד, זה ישפיע עליהם ועלול להדביק אותם. ואתם אומרים, יש דברים אחרים שיכולים להרוג אותם לא פחות. ליאור. בבקשה. קודם כל, אנחנו רוצים להעלות את הטיעון החשוב, שכשאנחנו מדברים על האוכלוסייה הזקנה, על איזה גילאים אנחנו מדברים? גילאי 60 פלוס, 70 פלוס, 80 פלוס, 90 פלוס. תמיד 60 פלוס הוא צעיר, אבל אולי... אנחנו מדברים, על אוכלוסייה שהשונות בה היא עצומה. אוקיי. ויש שוני מאוד גדול בין בני ה-60 ל-70 ל-80 ל-90 וכדומה. אנחנו מדברים על אוכלוסייה שברובה הגדול חיה ומתפקדת בקהילה באופן עצמאי. אחוז קטן ביותר ממנה, כ-60 אלף נמצאים במסגרות סיעודיות, באמת זקוקים להגנה מרבית. 240 אלף הם אנשים שחיים בקהילה ויש להם קשיים, בעיות סיעודיות. אבל כ-800 אלף הם אנשים שהם עצמאים לכל דבר. ויחד עם זה, והם יכולים לקחת החלטה. ויחד עם זה, הסטטיסטיקה, גם לה יש מקום חשוב, מגיל 60 או 65 ומעלה, אחוזי התמותה, הסיכון בהינתן מחלה הוא הרבה יותר גדול. בלי קשר לקורונה באופן כללי.
זאת אומרת, יש אם, יותר תחלואה. על, על מה אנחנו מדברים okay. בעצם? אנחנו מדברים בעצם על העובדה שמשתמשים בגילך הכרונולוגי כמדד לסיכון. עכשיו, הנתון הזה הוא נכון. הוא נכון בלי שום קשר לאירוע המאוד מטורף שקורה okay. פה עכשיו. Okay. השאלה היא, האם בתוך האירוע הזה, בתוך השיגעון הזה שהעולם נכנס אליו, אם ישנם מדדים נוספים שיאפשרו לך לחזור ולנהל את חייך בשליטה בעבודה, באולפן, לעומת אדם שיכול להיות שהוא בן גילך או אפילו צעיר ממך, שלא יאמרו, לא בצורה פטרונית, תשמע, אתה בקבוצת סיכון כי יש לך את שניים... אז אם ככה הטענה או הדרישה המרכזית שלכם בנייר העמדה, אם אני מבין אותה נכון, לא רק גיל, אלא פרמטרים משתנים נוספים. והם קיימים. עכשיו, אם ישתמשו בביטוי מחלות רקע... נגיד, מצב בריאותי, מחלות רקע... אם ישתמשו בביטוי מחלות רקע, אז אתה מבין, אתם מבינים בסופו של דבר... שהכל יכול להיכנס לסל הזה. בדיוק. אז השאלה היא לאיזה כיוון הולכים. אם אנחנו מחפשים משהו שהוא... מספרי ומשפטי, כי מספרי, אני נתתי את הגיל, ומשפטי, אני יכול לאכוף אותו, אוקיי? או שמחפשים משהו שהוא קצת יותר חכם, קצת יותר נבון. יכול להיות שהגענו לשלב שכבר צריך להגיע לרזולוציות האלה. לא, אבל היינו בשלב הזה לפני זה. עדיין לא הגענו לשלב הזה שבו מגיעים לרזולוציות. וכרגע, כיוון שהכל עדיין, אני נכנסת בשיחה הקודמת, הכל בסוג של ניסוי וטעייה גם במקומות אחרים בעולם, כרגע זה גורף. אחר כך, כשנתקדם, ואפשר יהיה טיפה להתייחס לכל אדם כאישיות נפרדת, עם גיליון הרפואי שלו, והיכולות שלו, והתנובה שלו, מבחינה בריאותית ופיזית. אז אם זאת הטענה, אז גם מנהיגי המדינה צריכים להישמע לה, ולא להתנהג בצורה צבועה. כי מרביתם עולים על הגיל המוצהר. זאת אומרת, בואו נדבר על זה. לא, אני שוב אומר, אם הגיל הוא הטענה... דוקטור ברטור. אני רוצה להעלות כמה טיעונים שמאוד חשובים לאגודה, מסרים שחשוב לאגודה להעביר. המסר הראשון, אל תתייחסו על כל האוכלוסייה של הסקנים כאל עדר שצריך להכניס אותו למכלאה. את זה כבר הבנו, תכניסו עוד פרמטרים ותתחילו... תנו לאנשים את הזכות ואת החובה לדאוג לעצמם, לחיים שלהם ולבריאות שלהם. זה דבר אחד. הדבר השני, זה הזקנה הייתה על המפה, לטוב ולרע. במובן מסוים יש בהחלט דאגה ועניין רב בטיפול מתאים לאוכלוסייה הסקנה המוגבלת, הקשישה. אבל מצד שני יש איזושהי גישה פטרונית, חיבוק שהפך להיות חיבוק דוב, שלפיו מנסים להכתיב לאנשים המבוגרים, העצמאים והמתפקדים, מה נכון ומה לא נכון להם לעשות. והנקודה השלישית החשובה, זה שבכל ניהול המדיניות לא לוקחים בחשבון את הנזק כתוצאה מהירידה בבריאות הנפשית של אותם אנשים שנמצאים במסגרת... אני לא יודעת אם נעשה סקר או לא, אבל כמה מהאנשים שעליהם אתם מדברים עכשיו, אנחנו קוראים להם... בכותרת זקנים, סובלים מבדידות, ממצוקה נפשית, מדיכאון, מדיכדוך, מחשבות אובדניות. אחוז הבדידות במחקרים מגיע לסביבות 30%. אבל עכשיו, בזמן הקורונה? 30%. באופן גורף, אני מניחה שהאחוזים האלה עולים וימשיכו לעלות. כשאנחנו צריכים לקחת בחשבון שכשאנחנו מדברים על אנשים שהבדידות שלהם הייתה אולי גם לפני הקורונה, ומה שקורה זה שמציאות החיים שלהם, כשהם לא באינטראקציה, שהם לא יוצאים מחוץ לפגוש אנשים, כשהם בבית... שזה הורג יותר מקורונה. כן, בבית עם בן זוג שאולי אין להם קשר כל כך טוב איתו, כשהם בבית עם בן זוג שאולי הוא מוגבל וחולה, כשהם בבית והם לא יכולים, אין להם את הכישורים שיש לצעירים לנהל את כל החיים שלהם דרך התקשורת הדיגיטלית. לאנשים כאלה מאוד מאוד קשה, ואז הדיכאון עולה, החרדה עולה, ומה שקורה בעקבות זה, זה ש... שאין מצב רוח והדיכאון הוא גדול, אז גם יש מן הסתם פגיעה במצב הבריאות, כי יש קשר הדוק בין הגוף והנפש, והקשר הדוק הזה בין הגוף והנפש הוא הופך להיות מאוד מאוד קריטי בגיל מבוגר. אתה יכול לחזק את הדברים שלה גם מתוך זה שאתה בשטח. קודם כל נכון. אני בתוך הדיור המוגן שלי, התמונה היא קצת שונה. אנחנו בדיור המוגן, הדיירים עצמם, ביחד איתנו, ההנהלה, קיבלו על עצמם עוד לפני פרוץ כל האירועים הללו, סגר מרצון כדי לשמור על עצמם, והיום כשמתחילה איזושהי מדיניות של חזרה לשגרת חירום, ויש כל מיני נוהלים חדשים או הנחיות חדשות, הדיירים עצמם אומרים, רגע, זה ניסוי שאני לא רוצה להשתתף בו. זאת אומרת, תן לי לשלוט על הסביבה שלי, תן לי לשלוט בחיים שלי, אם אפשר למנוע כרגע את ה... חזרה לשגרה וכניסה ויציאה של אורחים לתוך הבית שלי,
אני מעדיף את זה עוד קצת. מעדיפים שלא יבואו לבקר אותך? לא נכדים, לא במשפחות, עד שתמונה תתברר? קודם כל, מעדיפים להחליט. בדיוק. מעדיפים להחליט. העניין הוא השליטה. תחשבי על אדם מבוגר, שבעצם התחושה שלו זה שהוא מאבד את השליטה בחיים שלו. אבל למה איבדנו קצת שליטה באירוע הזה? ברור, ברור. אז זהו, אז פה בדיוק. גם הם איבדו הרבה יותר. אני רוצה להתחבר לנקודה שלה. הם מוגנים, יוסי, הדיירים בדיור שלו במיוחד. אני חייבת לציין. זאת אומרת, דואגים לבריאות הפיזית ולבריאות הנפשית באותה מידה. העניין הוא... אני רוצה לגעת בנקודה שאת העלית, רמזת עליה או ציינת אותה ולשמוע מעט להרחיבה. העניין של החיבוק שהופך לחיבוק דוב. זאת אומרת... שנייה, שמתוך איזושהי רצון לשמור על הזקנים וכו', יש כאן אפילו עניין שהוא לא קשור לבריאות, הוא לא קשור לתועלתנות, הוא קשור לתפיסה החברתית של מה הוא זקן, ולאיך שהזקנים מרגישים שאיך מתייחסים אליהם. אנחנו מדברים על מה שנקרא גילנות. תגיד. יש הרבה אנשים שבעקבות האירוע הזה גילו שהם זקנים. עד אותו רגע... נכון, היו בטוחים שהם פעילים, הם יוצרים, הם עובדים, הם חוקרים, הם מנהלים חיים עשירים. זה התחושה היא מה של אלבון? ברור, שעכשיו הם זקנים, כי שמו עליהם טאג של גיל, כרונולוגי. שימו לב איך התקשורת מציגה את הזקנים. תתקשרו לסבא וסבתא, אל תשכחו לדבר עם סבא וסבתא, הכל טוב ויפה, אבל עד גבול מסוים. זאת אומרת, זה נחמד שאתם... חסרי הישע האלה שיושבים שם בבית ולא מסוגלים להבין ממינה מסוים, תדרשו בשלומם. בדיוק, בדיוק, אבל... וגם באיזשהו מקום קהל יושבי או קהל דיירי, הדיור המוגן הפך להיות המייצג של כל הזקנים. ששם בכלל התקשורת עשתה איתנו עוול, כי האירועים האחרונים בלבלו את המושגים של דיור מוגן, מחלקה סיעודית. נכון. וכל הבלגן הזה יצר אנשים, הדיירים שלי, בני המשפחה שלהם, מסתכלים ואומרים, אני לא מבין, התקשורת... צועקת, אבל אנחנו שומעים מההורים איזה יופי דואגים להם, שומרים עליהם, מנהלים אורח חיים פעיל, שיעורי ספורט, ויש אוכל שמגיע לדירה, ויש אנשים לדבר איתם, ויש פעילות בתוך סוג של חממה, והם אומרים, מה קורה, תסביר לי מה קורה במקומות אחרים, ואני מסביר להם שמדובר על מחלקות... שזה לא בית אבות משען, לא, זה לא עניין של משען, גם משען עצמו זה מחלקות סיעודיות. עכשיו בואו נדבר על מה קורה בתוך... המחלקות הפנימיות, זה בדיוק אותו דבר. זו מחלקה פנימית שנמצאת במקום שהוא מבודד מהדיור המוגן, הוא שונה. זה צוות אחר לרוב, זה עובדים אחרים, זה תחת פיקוח של משרד הבריאות. הדיור המוגן הוא בית מגורים, הוא בית בקהילה, כמו שלכם ושלי. כשיש לנו בפנים 30-40 אחוז שטח ציבורי, שהוא נותן לדייר את האפשרות לפגוש אנשים. אני חושב שאנחנו הולכים לסיים, נייר העמדה שלכם, כפי שאני מבין אותו, הוא כל חשוב בפעולת התיקון. היו פספוסים, ואפשר להבין גם את הפספוסים של התקשורת וכו', אבל צריך להתחיל לתקן, להתחיל לדייק, להתחיל לדבר יותר מדויק, והתחלנו את זה עכשיו. והדיוק הוא קודם כל מהמחליטים, המנהיגים, מי שמנהל את האירוע הקולוסלי הזה, ובמקביל גם... אנחנו. אני אומר, אני אדבר על אנחנו. גם תפיסתית וגם... אתה, זאת השליטה שלך, אבל אני אומר, גם הם. לאפשר עוד אנשים בגילו של קובי לעבוד, למשל. נכון. ולא רק לתייג אותך בשל גילך. יש לי תחושה שיש לך קושי עם הגיל שלך. לא. זה פעם אמרה קובי. מה? היא בטוחה שהיא מסתכלת על המראה, שהיא בת 18, אולי 19. זה ממש. חברות וחברים, תודה רבה. זה לא קורה לבגול הזה. תודה רבה לכם. תודה רבה. טוב. ככה, אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, נדבר על דונלד טראמפ, שתמיד אני נהל לדבר איתו, וגם נשמע איזה דיווח מטריד שמגיע מראש העין, לא יודע, תכף נשמע. הממשלה מחליטה כי צהל יערך מחדש על גבולה הצפוני של מדינת ישראל. מלחמת התשה, מלחמת גרילה, צריך קודם כל אורך רוח. כל כוחה שנמצא פה, שואף לתקוע מחבדים. זו מלחמה שהתקבלה כמובן מאליו. ברור לי, אם הם עוברים את הבטונדה האחרונה, הם בפנים. מה אתה רוצה לדעת? תספר את הסיפור, מה היה? הוא אכבר! הצילו נפילות שלא חוויתי אדם. זה היה פחור אחד לתוך המוצב. שהייה באזור הביטחון היא נטל אדיר.
אתה לא יכול להטיל את זה על עצמך, בסוף זה תאונת מסוקים. הרגע אחד הקשים ביותר. מלחמה בלי שם, מוצאי שבת, 9:30. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. حكمت المحكمة العسكرية الاستثنائية الحكم بالإعدام على إلياهو كوهين عهيلة של המוסד לאורך השנים נבנתה לאנשים כמו אלי כהן שמי اسمك اسمي إلياهو كوهين أنت متهم بالتجسس أنا مش خاين أنا مبعوث وين اتجوزت؟ في اسرائيل من واحد عراقي. وكيف عبرت لحدود يا كوهين؟ لمين دفعت مصاري؟ اسرائيل طلبت مني اسرب معلومات عسكريه وسياسيه. سربت معلومات لاسرائيل؟ اي نعم. לוחם 566, סיפורו של אלי כהן, ראשון אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו, אנחנו בשידור חי בתאגיד בכאן 11. תודה שאתם איתנו. אירוע כנראה של דקירה וירי בראש העין, לא ברור עדיין באיזה, על איזה רקע. אנחנו עוקבים ונדווח מיד. כן. מספר המתים מקורונה בארצות הברית, וזה נתון קצת לא יאומן. בסוף השבוע, מספר המתים שם בארצות הברית עבר את מספר המתים במלחמת וייטנאם. תנו לנתון הזה לשקוע לרגע. תחשבו על ההשפעה של מלחמת וייטנאם, על התרבות, ההיסטוריה, התודעה האמריקאית עד היום. מספר החולים שם, זה אתם בוודאי יודעים, עבר כבר את המיליון, וכל אלה מביאים את השאלה האמריקאית המתבקשת, והיא דונלד טראמפ. סימן שאלה, סימן קריאה. שלוש נקודות. אנחנו עם שני אמריקנולוגים מומחים, הפרופסור יוסי שיין מאוניברסיטת תל אביב, עם הדוקטור אלי קוק מאוניברסיטת חיפה, שלום לכם. אני אשאל שאלת כן ולא לפתיחה. האם טראמפ גמר את הסוס, כן או לא? לא. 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 תודה רבה, יסתיים הרעיון, ייפגש אחרי הבחירות. הנמקות? הנמקות? קודם כל אנחנו יודעים פוליטיקה, שאתה... הקורונה יש לה יכולת להשפיע מאוד על הבחירות, לא דווקא בגלל מספר המתים, מספר המתים שאתה דיווחת עליו הוא בהחלט משמעותי, אבל מספר אלה שאיבדו את העבודה, השוק האמריקאי, הכאוס החברתי-כלכלי שעכשיו מתחולל, בהחלט מאיים על דונלד טראמפ ועל המורשת שלו. תזכרו שהמורשת שלו, שאותה הוא, עליה הוא דיווח למשל בנובמבר, בנאום המפורסם לפני שני בתי המחוקקים, הייתה בורסה ברמה עצומה שאולי חוזרת, והאבטלה הנמוכה ביותר ב-50 השנים האחרונות. הדברים האלה כבר לא היו מבחינת המציאות האמריקאית. אבל זה לא ממש באשמתו, אתה יודע. זה לא קשור לגמרי. הבחירות הן לא למי השם, אלא זאת המציאות. Okay. מנגד, שאתה רוצה לנצח בחירות, אתה צריך גם להיות יריב לדונלד טראמפ. בשאלה, מי הוא היריב? האם היריב של דונלד טראמפ, שאנחנו מכירים אותו, את ג'ו ביידן, הוא יריב שבאמת יכול להכריע את הכף? האם הוא יכול אולי לעורר התלהבות? הוא לא מעורר התלהבות. יש ויכוח גדול על מהו האתוס שלו, חוץ מאשר להיות עוין לדונלד טראמפ. יש המון נושאים שנדבר עליהם בטח בגלל הגיל שלו, בגלל המורשת וכן הלאה וכן הלאה, ולכן... בגלל פרשת ההטרדות של ככה... בכל הדברים האלה שהם רבים, ולכן העניין של האם הסוס של דונלד טראמפ נגמר, הוא עוד לא נגמר, כי אנחנו נראה מה יקרה בבחירות. יכול לבוא טראמפ ולומר, תראו, אני מדבר שטויות מעת לעת, זה קורה לי, אתם עושים על זה צחוקים לא נורמליים, אולי זה גם מחליש את דמותי בעיניכם, אבל אני ניסיתי להציל את הכלכלה. וזה עמד לנגד עיניי אל מול אירוע הקורונה, כשעוד לא היה ברור לאן הולך, אבל היה ברור שהוא יהרוג את הכלכלה האמריקנית, ואת זה ניסיתי להציל, וזה יותר חשוב. קודם כל, אני חושב שבאמת ארצות הברית היא כל כך מקוטבת, שיש את האנשים שמעריצים את דונלד טראמפ, ויש איזה 40-42%, והם כנראה איתו באש ובמים. מה שראינו בהתחלה אחרי הקורונה שהתחיל, היה דווקא איזשהו כזה, מה שנקרא rally to the flag. כולם רצו לדגל, היה דווקא אפילו עלייה קצת בחוזה. נכון. עכשיו אנחנו רואים שוב ירידה. כמה זה ירד? זו שאלה מאוד גדולה. לגבי, אני מסכים גם עם פרופסור שיין, שהסוגיה הגדולה יותר בשביל טראמפ, זה לא באמת להזריק את עצמך עם אקונומיקה, הציבור האמריקאי שאוהב אותו כבר רגיל לאמירות כאלה, מופרעות כאלה, באמת הבעיה היותר גדולה של טראמפ זה קודם כל העניין הכלכלי. הזכירו פה את הבורסה, אז למשל, המדיניות הכלכלית בנקיים בארצות הברית, זה לשפוך הרבה כסף על הבורסה, כי טראמפ מאוד אוהב לראות שהדאו ג'ונס עולה, אבל אנחנו ב-20 מיליון מופרעות,
מובטלים, ופה באמת השאלה, הציוצים זה אף פעם לא היה האתגר הגדול, אבל כשבאמת המציאות הכלכלית באמריקה היא לא מה שהיא הייתה מקודם, יהיה מאוד קשה לטראמפ להשיח דעת, וזה בעצם התוכנית עכשיו, להשיח דעת, לקרוא לזה המגפה מסין, לנסות להפיל את זה למאה... לתקוף שוב מגישים בתקשורת, כפי שהוא עשה בציוץ האחרון שלו, אחד לפני האחרון. להפיל את זה על מאגרים, עכשיו אני סוגר את הגבולות, בעצם לנסות לעשות פה איזה פליפ, להגיד, ועוד שנייה צריך לדבר על זה, אני לא פישלתי בהתחלה, אלא אם רק היו בונים את החומה שרציתי וכולי, אז כל זה לא היה קורה. כלומר, זה בעצם לנסות לשנות את הנרטיב, וזה לא יהיה קל. ואם נעזוב רגע את, זה קשה, אבל אם נעזוב רגע את טראמפ בצד, עד כמה מה שעובר על האומה האמריקאית עכשיו, הוא טראומה. זו אומה שהרציונל שלה הוא רציונל כלכלי, ושל חוזק ושל עוצמה, והיא חוטפת בכל החזיתות האלה. עד כמה... עד כמה זה 9-11? זה מעניין מאוד מה שאתה שואל, כי יש... סליחה, לא... לא, התאמנתי על זה בבית. אתה יודע, זה נשמע ככה, פאצ'ונאיזינג, לא, ממש לא. זו שאלה מאוד חשובה, כי באמת, תראה, האתוס האמריקאי חוטף מדי פעם מכות. וגם פה הוא חוטף מכות, כולל מאמרי מערכת גדולים, אפילו באטלנטיק, אנחנו בעצם failed state, ככה הם קוראים לזה, אנחנו מדינה כושלת. אנחנו לא מסוגלים לטפל. זה מאוד מאוד מעניין לגבי הנגיף הזה בכלל. שים לב, הנגיף הזה פוגע במדינות המערביות. כל המדינות המערביות. אנגליה, ארצות הברית, צרפת, ספרד, איטליה, זה כאילו נושא שפתאום, מה קרה למערב? וטראמפ הוא המערב ברמה הזאת, הוא לא שונה במובן הזה. עכשיו, יש פה שאלות שתעלנה לגבי המוכנות של אמריקה. אמריקה לא הייתה מוכנה בהרבה משברים. היא לא הייתה מוכנה במשברים של סופות, והיא לא הייתה מוכנה בספטמבר 11. והיא לא הייתה מוכנה בפרל הרבר. היא לא הייתה מוכנה בפרל הרבר, ואתה אמרת, וכמובן וייטנאם זה סיפור אחר. היא עוברת מפיאסקו לפיאסקו. השאלה כרגע באמת האמריקאית, שהיא שאלה גדולה, האם באמת משהו רקוב בתוך המערכת שלנו? גם מבחינת הפוליטיקה שלא מוכנה, היא יכולה לזהות, גם במובן הזה שיגידו האמריקאים הרפובליקאים, כמו שאומרים כבר, תראו את הקונגרס הזה, הוא עסק שנים בלהדיח את טראמפ, כאשר היה צריך לעסוק בשאלות המהותיות של החיים שלנו, הוא התעסק בזוטו. הוא גם ניסה לטפל בסוגיית הביטוח הרפואי לכל. ובו בזמן, תסתכל, וכמו שציין קודמי, זורקים 3 טריליון דולר לתוך המערכת, עושים פימפום של כל המערכת, תעשיית ההייטק כרגע לא נפגעת, היא עדיין, הבורסות באמת תופחות, ולכן יכולת השיקום של אמריקה, יכולת ההתעוררות שלה, של ה-Civil Society, ונקודה אחרונה, זה גם שונה ממדינה למדינה. זהו. טראמפ לא מנצח בחירות בגלל קליפורניה שנמצא במצב טוב. 3 מיליון בוחרים יותר היו להילרי והוא ניצח בחירות. השאלה איפה הבסיס שלו, כמה הוא חזק, ומי בא לבחור. הבחירות באמריקה זה מי בא לבחור, מהו ים הבחירות ומה תהיה האג'נדה אז. ומה שעושה המשבר הזה הוא גם מחדד באמת גם את ההבדלים בין המדינות, וגם את הניהול של אותן מדינות אל מול הממשל הפדרלי, ומושלים מבינים שזאת ההזדמנות שלהם לצאת טוב על רקע האין הנהגה כרגע באמריקה שמוציאה את האזרחים מהמשבר, וככה אתה רואה מושלים שבולטים מאוד בטיפול מצוין באוכלוסייה, וזוכים לקרדיט גדול אל מול אלה שממש לא, גם טראמפ ביניהם. האין הנהגה זה נקודה חשובה, כי באמת, לפחות בשבועות האחרונים, אחת הביקורות שהכי שומעים על טראמפ, זה דווקא שהוא לא נמצא, שנראה שהוא רוצה להתנער מאחריות. ואחד הדברים שאנחנו רואים למשל, זה מדינה כמו ניו יורק, מדינה כמו קליפורניה, סיאטל, בוושינגטון, כל המדינות בהתחלה שנפגעו הכי קשה, אגב, כולם מדינות כחולות, כמו שאומר, מדינות שטראמפ לא, אין לו סיכוי, ובהחלט היה נראה שהשיקולים הפוליטיים האלה השפיעו על טראמפ, והאנשים האלה, המושלים האלה מתחננים. הרי אלו מדינות, הם לא יכולים להדפיס כסף כמו שטראמפ יכול ולשפוך על הכלכלה. הם חייבים לקבל כמעט הכל. מכונות הנשמה, מסכות, הכל היה צריך להגיע ממנו, ובהחלט אחת הביקורות שנשמעו בהתחלה, זה נראה שהמערכת הפדרלית כושלת. דוגמה אחת למשל זה שראינו שהמושלים מסתדרים בין עצמם לנסות להעביר אחד לשני מכונות הנשמה. זה אמור להיות התפקיד של מדינה פדרלית, וזה פשוט מרגיש מאוד את הוואקום הזה. רק אני אגיד מילה, לגבי המדינה הפדרלית, צריך לזכור, יש לה יתרונות ויש לה חסרונות. המתח שבין השלטון המרכזי לבין המדינות. הוא צודק, טראמפ, זה לא העסק רק שלו. תראו את הריכוזים האלה. כאשר הריכוזים של המחלה הם בניו יורק, במדינת ניו יורק, מסיבות כאלה ואחרות, כולל קהילתיות, כולל יהודיות,
שלא צריך לשכוח את הדבר הזה. יש נושא יהודי עצום בתוך המערכת הזאת, שרוצים לטאטא אותו, אבל יש בעיה יהודית איומה. זה מה שאמר. לא סתם הוא אמר, הוא התנצל והם התנצלו, אבל יש, הקורונה היא מזהה, אני עכשיו עוסק בזה, ממש כותב על זה, ממש בימים אלה, עוסקת בשאלה היהודית בערים האלה. לא זה, היא גם צובעת בצבע אנטישמי מובהק את כל האירוע הזה של הקורונה. היא לא צובעת רק בצבע אנטישמי, היא צובעת את הבעיה החמורה שיש ליהודים קהילתיים למול המדינה. צריך להגיד את זה. אתה מתכוון ליהודים חרדים. חרדים שלא שוהים למדינה, שעושים את ההלוויות, שהולכים, שהמדינה עבורם הם בגדר שוהים, הם לא בגדר אזרחים, הם לא רואים את עצמם חלק מהמדינה, אלא רואים את עצמם בקהילה שאל תפריעו לנו, וזה בעיה שנוצרה אצלנו כאן, אבל הממלכתיות הישראלית השתלטה על הדבר הזה ויש לה את העוצמה, באמריקה גם אין את העוצמות של הכפייה האלה. כלומר, לא מתקבלים הטיעונים שלהם להפך, ניסינו לא להתגודד, קשה לנו בקבוצות גדולות של משפחה כפי שאנחנו בנויים בתוך הקהילה היהודית עצמה. בתוך הקהילה היהודית עצמה, אני רואה, יש ביקורות עצומות, יש חילוקי דעות עצומים, צריך לזכור. ושתיים, כמו שאמרנו, המדינות שונות, תסתכל מספר המתים בקליפורניה, הוא נמוך ביותר. נמוך ביותר, בכל קנה מידה. זה מאוד מעניין, מאוד מעניין, גם מאוד מעניין. להוסיף משהו לעניין הזה, ואני חושב שהעניין של היהדות תמיד מתנפח פה, יותר פה. הגיוני. הגיוני מאוד. השיח בארצות הברית, אבל זה קשור גם לדתיים בארצות הברית, זה גם מי שנפגע פה הכי הרבה זה האנשים העניים והמעמדים, והנתונים למשל, שחורים אמריקאים, היספנים, שאגב, ופה צריך להגיד, הבעיות של ארצות הברית, זה לא רק קל להפיל על כל הטראמפ, אבל עם כל הכבוד, הבעיה של ביטוח בריאות, ששליש מהאמריקאים שאיבדו את העבודה שלהם בחודש האחרון, לא יהיה להם עכשיו ביטוח בריאות. העובדה שיש השמנת יתר, שאנחנו יודעים שזה מאוד פוגע, או הבעיה של העוני של השחורים, זה דברים שברור שטראמפ לא בדיוק פתר אותם, ואפשר אפילו להגיד שהוא החליף אותם, אבל הוא ירש אותם. מכיוון שאנחנו עוסקים זה עולם של דימויים, תמונה אחת או כותרת אחת, בטח בארצות הברית של טראמפ, צובעת את כל האירוע באור שונה. אירוע כמו רופאה ששולחת יד בנפשה, כי היא לא עומדת, הוא דבר שמה, הוא עושה טראומות, הוא עושה, הוא משאיר. אבל לא מצלק. תראו, הוא מצלק. אמריקה היא מדינה מצולקת, שלא תחשבו, אמריקה היא מדינה מצולקת, קהילות שלמות הן מצולקות. הצילומים האלה של תורים למזון בארצות הברית בימים האחרונים שאתה רואה, ש-17 מיליון אמריקאים מחכים למנת מזון. 17 מיליון בשיירות עצומות לקני חנויות. הם צילומים נוראים, הם לא חדשים באמריקה. אמריקה הגדולה הזאת יש לה באמת פיצול אדיר שלמעלה משליש מאמריקה הם אנשים עניים או עניים מאוד. צריך לזכור את זה. למעלה משליש מהאוכלוסייה האמריקאית. לכן המורשת הזאת היא מורשת שיש עליה ויכוחים גדולים. הוויכוחים האלה התחדדו לקראת הוועידה. והשאלה באמת ששאלתי מהתחלה, האם זה יקרה בכלל הוועידה? אין בולטות כרגע לביידן, איפה הוא מתחבא? טוב, זאת שאלה אחרת, אנחנו תכף נסיים. איך האימפריה הזאת מהגדולות בתולדות העמים, כשהיא ברגעים כאלה היסטוריים, מצליחה לנפק שני מועמדים כאלה? אני לא מבין את זה. אני לא מבין את זה. אני באמת לא מבין. זו השיטה. חלק מהשיטה היא ככה, למרות שעם טראמפ הוא שבר את המסורת במובן הזה, אבל המערכת האמריקאית, לאורך כל ההיסטוריה, הייתה בנויה לזה שיהיו רק שני מפלגות, ולכן הם יצטרכו לעשות את זה. לא, בסדר, שניים כן, אבל שניים כאלה. אוקיי. תמיד זה השניים כאלה. תחשוב, זה בדרך כלל, בדרך כלל היו שניים כאלה שחשבו שהם כאלה. עכשיו, אם אתה מדבר עם התומכים, הם חושבים שהשניים האלה יש להם יכולת. נכון, אתה יודע מה? אבל תסתכל, תסתכל על זה בתקופה של ג'ימי קורטר, תסתכל על זה עם מונדה, תסתכל על זה עם דקאקס, תסתכל על זה בכל מיני צמתים, ואתה תראה שככה אמרו על המועמדים. טוב, מאוד מעניין, מאוד מעניין, וגם מדאיג במידה מסוימת, כי הרי כשמשתעלים שם אנחנו מצלמים פה, אבל מקווה שלא ישתעלו יותר מדי. תודה רבה לכם. טוב, במדרון שבו אנו צועדים, מגיע זמן, זה ציטוט, כן? מגיע זמן שכל אחד מאיתנו חייב להגיד עד כאן. מבחינתי האישית, אני ממשיך את הציטוט, האיסור לעלות לקבר של אחי ביום הזיכרון הוא הקש האחרון, ואני אפר את האיסור הזה. זה יהיה הדגל השחור שאני אניף נגד הירידה במדרון. זאת הכרזה נוקבת מאוד שפרסם בתחילת השבוע הנוירולוג והמומחה לאלצהיימר, הפרופסור עמוס קורצ'ין. כתבתנו מיקה אדלר ליוותה אותו במסעו הכואב, הכאוס והמטריס להר הרצל ביום הזיכרון. הנה. כאן עמוס קורצ'ין. אתם שומעים אותי? אני גמרתי את בית הספר בשנת 58, אני מניח זה הזמן שהורים שלכם נולדו, או סבא וסבתא היו בבית הספר. שמעתם הרבה על אחי עוד קודי, ונהרג במלחמת ששת הימים, אבי אותו בן
ונמצא פה גם נפתלי רז, הוא בן אותו המחזור של אחי. אני חושב שכדאי שתדעו שעמוס ואני, מיד בסיום השיחה הזאת איתכם, הולכים כן לענות היום ממש, עוד כשעה, להר הרצל, לקבר של עודד. עכשיו אנחנו לא כבשים. אסור שאני אראה את עצמנו בתור כבשים. אנחנו בני אדם, לכל אחד מאיתנו יש הדעה שלו, האישיות שלו, ואנחנו צריכים לפעול לפיה ולחשוב מה הדבר הנכון שצריך לעשות לפי דעתנו וללכת בכיוון הזה, וזה לא תמיד ללכת אחרי הרועה של העדר שמכוון אותנו בדרכו. כאשר עודד נהרג, אני הייתי בן 27. אחי עודי נהרג בערב הראשון, מיד עם פרוץ המלחמה, בחמישה ביוני 67, כאשר הוא היה קשר של המגד ונפגע ביריות במהלך השעות הראשונות, או הדקות הראשונות אולי, של הפריצה למתחם אבו עגילה. באותו זמן המשפחות לא יודעו כמו שמיידעים היום. הבעל של אמא שלנו מצא את ההודעה הזאת במשרד של קצין העיר בירושלים. התייתמנו מאבינו כאשר אני הייתי כבר בן 15 וקיבלתי את התפקיד של האח הבכור לאחי שהיה אז בן 7 או 8. לילד בן 7 או 8 קל לקבל את המרות של אח בכור יותר מאשר את המרות של ההורים הרבה פעמים. אז נוצרו בינינו קשרים מיוחדים, קשרים שונים מהקשרים בין שני אחים כשיש להם שני הורים פעילים בבית. כמובן שמאז שנת 67, יום הזיכרון הוא יום קשה עבור כולנו, במיוחד הוא היה קשה לאימא שלי, שהיא ממש חייתה, אם אפשר לקרוא לה את חיים אלה חיים, בצל האבל המתמשך. וביום הזיכרון זה עוד הועצם. בכל יום זיכרון מעורבת המחשבה שאיבדנו את עודי במלחמה על החברה שהייתה אז, לשמור על החברה שהייתה אז. אנחנו מאבדים את הדבר הזה. והשאלה תמיד מנקרת, האם זה היה כדאי? זה היה הכרחי ללא ספק, אבל האם זה היה כדאי? האם לא איבדנו את הדרך במהלך 50 או 50 שהוטלו עלינו הן הגבלות שאינן נכונות, ואני מסרב להיכנע להן. אני עומד על זכותי לנהוג לפי הבנתי, ובהקשר של יום הזיכרון כן לעלות לקברו של אחי. אתה חושב שיהיה נכון, יהיה עדיף להיכנס דרך עין כרם? ניפגש על הכביש. כן. מי ימין שיתנו לנו עד פה? אנחנו ממש הפכנו לפושעים. לא רק שאנחנו הולכים לבית קברות, אלא אנחנו גם מתקהלים יותר משניים. כמה אנחנו? 6 איש? הקבר של עודד עוד 50 מטר מצד ימין. צריך להיות בן 72. כן, בדיוק גילי. לי קל לזכור.
הילד שלנו, הבן שלנו, קוראים לו עודד קורצ'י. כן, אני יודע. ואני הייתי באה הנה ורואה עודד קורצ'י. כן, כן. אז אני לא יכולתי לבוא. אפשר לפזר בכל שעות היום, כמו שאנחנו עשינו. אז אתה נקרא עד היום הרצי. גם אתה הלוי? אני אלך של אבא, שיש לך. אז הרצי, מותר לשנינו להצדיע לשניהם? אני אחרי. הרגשתי שאני צריך לבוא היום, ואני שמח שמי שמקבל את ההחלטות יתעשת ולא יקב אותי. בואו, טובה, נפתלי. בואו. זה סיפור. תראית, אם היינו משדרים את הכתבה הזאת לפני חצי שנה, זה הרי לא, זה לא נתפס. כל הסיטואציה הזאת, כולל אלוף פיקוד הדרום שמגיע לשם פתאום. בסוף. אומר זאת כך, טוב, טוב שהם עלו, זכותם לעלות, חרף האיסור הגורף, אני חשבתי כך כל הזמן. ואם מותר לרקוד סביב הקבר של הרצל, אז מותר גם לעלות לקברים בערב יום הזיכרון וביום הזיכרון לחללי צה"ל. נראה לי יותר לגיטימי, תהרוג אותי. אוקיי, נשמע לי דבר שאני לא יכול לענות עליו דבר חכם. זה פופוליסטי, אבל פשוט נראה לי יותר הגיוני לעשות שם. בסדר גמור, אם כבר את מחזירה אותנו למשדרי יום העצמאות, אחת הסוכריות, באמת, שאני ראיתי אותה, אני חושב, אולי 7 או 8 פעמים בלופ, וכן, כי זה שיחק לי עם המוח, וכל פעם החיוך היה יותר ויותר דבילי כזה, היה סרטון שהפיקו פה בתאגיד, בלי קשר, אני אומר לכם. שלקחו את הסרטונים, את הסרטים, את קטעי הוידאו ההיסטוריים, הנה, ושאנחנו כל כך גדלנו עליהם בשחור לבן, אני יותר ממך אפילו, והפכו אותם לצבע. זה כל כך יפה וכל כך מתבקש, שכמעט נשאלת השאלה למה רק עכשיו ולמה כל כך קצת. אנחנו עם האיש שעמד מאחורי הפרויקט, היוצר הטלוויזיוני אמיר בן סירה. שלום אמיר. אהלן, קובי, ראית את זה יותר פעמים ממני אפילו, כל הכבוד. כן, אני... תקשיב, קודם כל זה מקסים, היו תגובות, אני מתאר לעצמי, בעיקר של אנשים יותר מבוגרים, נכון? כן, תגובות זורמות מכולם. אני חייב להגיד שאני לא היחיד שעומד מאחורי הפרויקט הזה, כמובן הרבה אנשים עבדו וירקו דם בשבועיים האחרונים בשביל זה, החל מבילי מהארכיון וחלה בדורון, הבמה דורון סולומונס. אבל כן, החבר'ה שהיו שם וזוכרים את הרגעים האלה, אישית, מאוד הצטמררו לראות את זה בצבע סוף סוף. עכשיו, עד עכשיו ראינו את זה או בפרויקטים הוליוודיים, או בפרויקטים ענקיים, למשל, כל מיני פרויקטים תיעודיים על מלחמת העולם השנייה וכולי. אז אני מתאר לעצמי שזה נורא יקר. אני לא אשאל אותך כמה זה עולה, אני רק אשאל אותך, איך עושים את זה? איך עושים את זה? כן. זה תנועת מלקחיים. מצד אחד יש לנו תחקיר שטח, אנחנו חוזרים לאנשים בטלפון ומבררים מה הם זוכרים, מה לבשת באותו יום, מה היה ברקע. אוקיי, מבררים מה היו הצבעים במקור. כן, בילי הרים הטלפון לחיים יבין, שאלה אותו, תגיד, חיים, מה היה הרקע מאחוריך במהדורת מבט הראשונה? מעבר לזה, יש לנו גם ארכיון מאוד גדול של תמונות סטילס בצבע מאותם תקופות, כי הסטילס זה... אוקיי, אז ככה אתם מבינים מה היו צבעי המקור. לגבי שמיים, נראה לי הבעיה קצת יותר פשוטה, אבל עכשיו אתם צריכים לעבור שחור לבן לצבע. איך אתם עושים את זה? תראה. מעבר לתחקיר, התחקיר שטח, יש גם איזשהו אנשים מהתחום של יוצרי וידאו ואנשים טכניים שמסתכלים ורואים, אני לא אסביר לך את זה מבחינה טכנית, כי אני לא האיש הטכני, אבל יש כל מיני ספקולציות מדויקות שאפשר לעשות לגבי הדבר הזה. אני מניח שטעינו פה ושם באיזשהו גוון. לא, אבל נגיד גוון, איך אתה עושה, שזה לא יהיה סמוק מדי, לא, לא, אני שואל, איך אתה הופך שחור? אתה, לא, בן אדם שהולך, זה לא איזה פריים עומד. טכנית, לא הסבר נורא מלומד. צובעים פריים פריים, איך אתה הופך את זה? אתה נותן הוראה למחשב? בגדול, בגדול גם פריים פריים, וגם הוראה למחשב, לעקוב אחרי צורות. ברגע שהגדרת את הצבע של הצורה והוא מצליח לעקוב אחריה, הוא יודע להמשיך לצבוע אותה. אבל האוטומציה היא לא מגיעה כל הדרך במקרה הזה, ואנחנו צריכים גם לעבוד פריים פריים, והחבר'ה שצבעו את זה, באמת,
ימים כלילות, זה לא, זה לא סתם ביטוי במקרה תגיד, הזה. תגיד, יש אנשים ש, שאחרי צביעה נראו לך שונה, או נתן יכול להיות לפרשנות? אני אגיד לך למה אני מתכוונת. בבקשה, דברי איתנו. בבקשה, מצטערת, אי אפשר להתאפק. אני לא יודעת, יבין נראה לי הגמומי יותר כשהוא הכריז המהפך בצבע. אבל אולי זה רק בראש שלי. א', שמתם לב שהוא לא אומר גבירותיי ורבותיי מהפך. המשפט שהשתרש לכולנו במוח באמת לא נאמר מעולם. אבל כן, הייתה שם איזו הגמומיות. כולנו היינו מפייניקים באותה תקופה, לא? ככה נהוג לחשוב. רובנו, רובנו. היא תימנע מתשובה בהקשר הזה. לא, אין לי מה לזה, זה פשוט לא תופס לגבי 50%. ניכר שהוא לא שם. בקצרה, לגבי מהות הזיכרון שלנו, איך אתה זוכר ומה קורה שמשנים לך את הצבע? את הזיכרון. כן, תחשבי חלומות, את חולמת בצבע או לא? נראה לי לא שכן, אבל אני לא יודעת אנחנו לא להגיד. יודעים. ובוא נראה עוד קטע ונדבר על הנקודה הזאת, בסדר? קדימה, יאללה. ויפין יחפש עכשיו את ברקוביץ', מצא אותו. 91, 79, תהיה התוצאה הסופית, ורבותיי, הם עשו. תודה לכל האוחדים שלנו, הם היו פנטסטים. וכמו שרואים היסטוריים שנצרבו בנו שחור לבן, פתאום אתה, כמו שאת אומרת, אתה צריך לשנות את התפיסה שלך, את האירוע כמעט. כן, תראו, במקרה של מכבי זה קל, הצבע הזה ממש משהו שקל היה לשחזר אותו. ברור. אני באופן אישי זוכר את עצמי יושב על הספה עם כל הגרעינים וכל הדודים מחבקים אותי במשחק הזה. בעיקר אנחנו זוכרים בלב נראה לי קטעים כאלה, פחות שחור לבן או צבע. טוב, איוב, אני מניחה עוד נוכח הביקוש הגואה אחרי הקליפ הראשון, זה מתבקש, לא? זה תקציב מאוד גדול, תקציב מאוד גדול. אנחנו נמצא את הכסף, אני בטוח, כי באמת, אחרי שסיימנו את הדבר הזה בהצלחה... לא, גם בטח שאלו אתכם, רגע, ומה עם האירוע הזה, ומה עם זה, ולמה לא הכנסתם את זה? רק מכבי, מה עם הפועל? נכון. כזה. לא היו הרבה ניצחונות להפועל. זה נכון. אבל כן, אנחנו נלך אחורה עכשיו, מ-1910, ונראה מה אפשר לעשות. מקסים, יש המון חומר שמגיע לו. אנחנו בעד, תודה רבה לך. גם אנחנו. רמנו שאתה מקביסט גם. שזה הפוך, לשדר את הצבעוני בשחור לבן. המחיקון והאנטי-מחיקון והאנטי-מחיקון. לא, זה מקסים. טוב, נמשיך לדבר קצת על קורונה, והחיבור של השמנה לקורונה. כבר ב-2018 הוכרזה ההשמנה כמחלה בישראל, יותר נכון לקרוא לזה גם מגפה. רבע מהאוכלוסייה בישראל סובלת מהשמנת יתר, 4,000... לא, מרגע שהתחלת לקרוא, אני מכניס את הבטן באדיקות. כדי שלא יראו, נכון. 4,000 ישראלים מתים כתוצאה מהשמנת יתר. 4,000 בשנה? 4,000 בשנה, כן, גם לי זה נשמע לא גני שם קראתי את זה, אבל נשבעים שזה המספר. ואולי זאת צריכה להיות המגפה שמדאיגה אותנו יותר מקורונה אפילו. שניים איתנו, מומחים בתחום, דוקטור גבריאלה ליברמן סגל, שלום לך. את אחראית על המרפאה להשמנת יתר בתל השומר, ודוקטור דרור דיקר, יושב ראש החברה הישראלית לחקר וטיפול בהשמנת יתר בבית החולים השרון בפתח תקווה. קודם כל, בואו נגדיר מהי השמנת יתר, מה נחשב להשמנת יתר, איך מודדים את זה, איזה פרמטרים. והאם אני יכול לשחרר את הבטן, את אומרת? כן. תכף נשמע. השמנת יתר, אנחנו מגדירים אותה כאיזושהי על פי איזושהי נוסחה. אנחנו שוקלים את האדם ומחלקים את המספר שיוצא בגובהו במטרים בריבוע. שזה אחוזי שומן, נכון? לא, זה בינתיים מספר יבש, שאם ה... לא, אבל הפרמטרים שמשקלים... לא, נגיד אני 1.80 מטר. כן. דברי איתי. אז צריך לדעת את משקלך, ומחלקים את המשקל בגובה במטרים בריבוע, יוצא מספר. והמספר הזה, אם הוא מעל 30, זוהי השמנת יתר. זאת אומרת, נגיד אם אני 1.80 מטר ואני שוקל 80, אז את עושה 80 בריבוע? הוא עושה 80 בריבוע חלקי 80? 80 לחלק ל-1.8 בריבוע, והמספר שיוצא הוא ה-BMI שלך, Body Mass Index, שזה איזושהי שיטה מהירה למדוד השמנה, אבל ברור שהיא לא השיטה האופטימלית, כי היא לא לוקחת בחשבון את מסת השריר, את פיזור השומן, את התחלואה הנלווית וכן הלאה. זה מדד גס מאוד, אבל מפאת הקלות אנחנו נעזרים בו. אבל יש פה כבר טעות.
אין השמנת יתר, יש השמנה. כל השמנה היא השמנת יתר. השמנה, כי כל השמנה היא השמנת יתר. כן, כן, אבל יש דרגות גם, יש דרגה של אוביסיות, נכון? זה כבר הדרגה יותר גבוהה. יש השמנה דרגה ראשונה, שנייה שלישית, אבל זה לא יתר. השמנה היא כבר ביתר. אוקיי. מה אתם יודעים לומר על הקשר בין השמנה לבין קורונה? כלומר, האם נכון לחשוב שמי שסובל מהשמנה, אתה אמרת, עתיד או לחלות או לחלות יותר קשה מקורונה? אני חושב שאנחנו היום יכולים להגיד את זה יותר בקלות, שכן, אנשים שמבטאים השמנה, אנשים שחיים עם השמנה, הם גם בסיכון יתר לתחלואה, וגם אם הם חולים כבר, מחלתם יותר קשה. מכמה נתונים שבאים גם מצרפת, גם מארצות הברית, אנשים שהושפזו בטיפול נמרץ והונשמו, מרביתם היו עם BMI, אותו מדד שגבי הזכירה, גבוה יותר ושמנים. יש טענה, אני לא יודע אם אתם יכולים להעיר את עינינו בעניין הזה, שיש גורם מתווך בין ההשמנה לבין הסיכון של הקורונה, והוא יתר לחץ דם, ולכן לוקחים סטטינים, וזה גורם הסיכון האמיתי, ולא המשקל בפני עצמו. אז אני חושב שיכול שיש טענה כזאת, אנחנו חושבים שזה תהליך אחר לחלוטין. אוקיי. אנחנו גם לפני כמה שנים הוכחנו שאנשים שחיים עם השמנה, מבלי סוכרת, יש להם כבר בדם שפעול של אותם ציטוקינים שאנחנו מדברים בהם במחלת הקורונה, זאת אומרת, שרת הציטוקינים אצלהם כבר נמצאת על אש נמוכה. בנוסף לזה, אנחנו יודעים שעל גבי תאי השומן יש קולטנים שמאפשרים לווירוס לחדור בצורה יותר קלה. אותו S2 מפורסם, נכון? שזה אני פה. יפה. שזה אנחנו פה להסביר. אז אנחנו פה להסביר שאנשים שחיים משמן, אנשים שיש להם רקמת שומן רבה, על גבי רקמת השומן יש את אותם קולטנים שמאפשרים לווירוס להיכנס לגוף. אז אדם שמן שהייתה לו קורונה ולצערנו נפטר ממנו, הוא מת מהשמנה או מקורונה? הוא נפטר מקורונה בעיניים. קורונה היא מחלת רקע, מה שנקרא. כן. עם מחלת רקע, כן. אבל השמנה באמת חושפת את האנשים עם השמנה, כי המחשבה היא לא רק... זה לא שהמחלה היא קשה בגלל שהווירוס עושה בהם שמות כאלה נוראיות, אלא מערכת החיסון מגיבה לווירוס הזה, וזו אותה תגובה חיסונית שקורית בעודף גדול אצל אנשים שסובלים מהשמנת יתר, שגורם למחלה הריאתית הקשה ובסופו של דבר לתמותה. אני נשארתי, חייב להגיד, עם המספר שגאו לנקבה בו, 4,000 אנשים שחולים בשנה. א', שאתה משווה את זה ל-219 המתים, נכון לעכשיו מקורונה, אתה אומר, אלוהים אדירים. זו מגפה וזו ממש... ודבר שני, נדמה לי איך קובעים את זה, אבל שיחסית למספר המטורף הזה, אין מודעות בכלל. נכון. זה לא נתפס כזה דבר נכון. שמתים ממנו. זה לא בריא, זה לא זה אסתטי. נראה לו זה נראה לא טוב. גם גבי וגם אני עושים הרבה מאוד פעילויות כדי לשכנע את הציבור, שאנשים שחיים עם השמנה, זאת מגפה שעוברת מתחת לרדאר ולא באה לידי ביטוי. עכשיו, אבל איך, אלפים... אנשים שמתים מהשמנה, איך, כן. איך נראה המוות הזה? ממה הם מתים? הם מפתחים סוכרת, הם מפתחים מחלות לב, הם מפתחים יתר לחץ דם, והם מתים בסופו של דבר מאירועים לבביים. עכשיו, את המחקר הזה עשה... אז סיבת המוות היא אירוע לבבי? ברוב המקרים, כן. את המחקר הזה אז עשה גבי... אז אולי זה נדיר את העובדה שאין מודעות, משום שאם בסוף סיבת נכון? המוות היא אירוע לבבי ולא הוא מת מהשמנה, אז לאיש היו סיבוכים, היו לו בעיות בלב, הלב לא עבד. ולכן אנחנו עושים הרבה מאוד פעילויות להעלות למודעות את המשמעות הקשה והחמורה בישראל של 27% אנשים שחיים עם השמנה, את המודעות להעלות למחלה הזאת כדי שנתחיל לטפל בה, אחרי שנגמור את הקורונה ונגמור את הקורונה, אנחנו נתחיל להעלות שוב את הנושא הזה של השמנה. ואחרי שנגמור את הקורונה, נגמור אותו עם כמה קילוגרמים עודפים כנראה, לפי ה... שזה הדבר השני באמת, שזה הדבר בגלל הקורונה. יש סיכוי טוב כזה. כן. זאת אומרת, אנשים עם נטייה להשמנה, משתנות אורחות חייהם בצורה דרמטית, יחד עם כולם, אבל אלה שבעלי נטייה להשמנה, מוצאים את עצמם עולים אולי יותר מאשר אחרים במשקל. ולכן אנחנו עושים מאמצים אדירים בדיוק בתקופה הזאת, לקחת את כל המטופלים שלנו, ולא להגיד כמו אחרי החגים נמשיך ולהתעסק עם זה אחרי הקורונה, אלא מקפידים שבמהלך התקופה הקשה הזאת, לא להרפות מהם כל הזמן להשאיר אותם. אבל מה אתם רואים יותר עכשיו? אנשים שאוכלים יותר? יש גם את אלה שעכשיו דווקא עושים יותר ספורט, אפילו משילים, אפילו משילים במשקל. התחושה שלי שאנשים עושים היום יותר ספורט, מי שהם עשו קודם, כי יש להם יותר זמן ויותר פנאי. אנחנו חושבים שהסיבות שגורמות לאנשים לעלות במשקל, כמו סטרס, שמעלה קורטיזול, מעלה משקל, אנחנו כולנו בסטרס. כמו פחות שעות שינה, אוקיי? אנחנו צופים הרבה יותר בטלוויזיה, ואנחנו רואים הרבה יותר מסכים, אנחנו ישנים פחות, זה מעלה אותנו במשקל. כמו אכילה לא בריאה, זה מעלה אותנו במשקל. אז כל הגורמים האלה שהצטברו בתוך הסגר הזה, הם בוודאי גורמים שמייצים את ההשמנה.
אגב, כשמדברים על פעילות גופנית, אותם ציטוקינים ותגובה דלקתית מוגברת שקורית בעקבות שהאדם השמן נחשף לווירוס הקורונה, אותה תגובה דלקתית יכולה להירגע בצורה משמעותית על ידי עשייה של פעילות גופנית, ולכן אם אותו אדם שצופה בנו וסובל מהשמנת יתר וחושש מסיבוכי הקורונה, אז אולי שישתמש בזה כמוטיבציה לעשות פעילות גופנית. לא, אבל הסערה הזאת מתרחשת, לא, עלינו, בזמן המחלה. בזמן המחלה אתה לא בדיוק במצב של לצאת לעשות ספורט. נכון, אבל אם אתה מכין את גופך במצב כזה שכל אותם... אתה יכול לחסן אותו כנגד הסערה. הדלקת הזאת שיש בבסיס אצל אנשים שמנים. מעניין. יכולה לרדת מאוד כתוצאה מפעילות גופנית, אז זה יכול לעשות אותם יותר חסן. אבל, אז א', יצאנו עם טיפ. בתקופה הזאת אתה חייב לצאת כמעט בכל שיחה עם טיפ. אבל היית צריך את הקורונה בשביל טיפ לעשות פעילות גופנית. לא, אבל זה שהפעילות הגופנית הזאת יכולה להיטיב את מצב הגוף גם מול הקורונה, זה חידוש בשבילי. והדבר השני, ושכחתי מה עושה. ההערכה שלכם היא שיהיו לכם, אני מניחה, יותר לקוחות בעקבות הקורונה, נכון? יותר אנשים, אולי שהיו שם קודם, אבל... אבל שמנו עוד יותר, וקליינטים חדשים, נכון? אנחנו לא מתייחסים אליהם כקליינטים, אנחנו מתייחסים אליהם כמטופלים. ברור. אבל חד משמעית, אנחנו חושבים שגם החולים שטיפלנו בהם, לא יודע מה ניסיון של גבי, החולים שטיפלנו בהם יצאו מאיזון, שוב, בגלל חוסר המעקב, חוסר הטיפול, אני חושב שכן. מאיזה שלב זה מחלה? אם אתה אומר לא קליינטים, אלא מטופלים, באיזה שלב זה מוגדר מחלה? ברגע שיש השמנת יתר, שמוגדרת, כמו שהסברתי קודם, כ-BMI 30 ומעלה, זו השמנה, והשמנה הוגדרה כמחלה. והסיבה שהיא הוגדרה כמחלה, יש אנשים שמטילים ספק בדבר הזה, אנשים עם השמנת יתר, תוחלת החיים שלהם נמוכה יותר מאשר אנשים ללא השמנה, והסיבה שתוחלת החיים שלהם נמוכה יותר, זה שהם סובלים מהרבה תחלואה שהולכת יחד עם ההשמנה, כמו שהזכיר בדיוק. והזמן שלנו שוב, כרגלו של הזמן, בזמן האחרון, הסתיים, אבל אני חייב לשאול אתכם. נדמה לי שבירת ההשמנה העולמית היא ארצות הברית, נכון? זה אומה שמנה במיוחד. איך אנחנו לעומתם? חטובים. במצב לא טוב. לא טוב, באמת? 35% מהאוכלוסייה היא מעל BMI 30, אנחנו 27. זה לא כל כך... 42. אפילו 42? כמה? בארצות הברית 42. תלוי באיזה גילאים. אנחנו 27, אז אנחנו לא... מצמצמים את הפער. נכון. Make America fat again, כמו שנאמר. ב-OECD אנחנו במקום לא טוב. זאת אומרת, וגם הילדים במקום לא טוב. אז כך שאנחנו צריכים לעשות הרבה פעילויות. טוב, התחלנו. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. המטפלת הזוגית והסופרת עמליה רוזנבלום תהיה איתנו עוד מעט, ויהיה איתנו גם המדריך המלא שלנו לסוף השבוע. אה, סוף שבוע. אנחנו נוגעים בדרך כלל בימי חמישי. כאן, מה שווה לעשות בבית? מה לצפות, מה לשמוע, עוד מעט אחרי ההפסקה. אבישי, אני כאן כדי לדבר על הלב הענק שלך. מי זה? הוא אומר שהוא היה חבר של אבישי. הוא מנסה להשתלט על הירושה. אני חושב שיש הסבר הגיוני. אני רואה אתכם, אני רואה את החברות. מה אתה רוצה מאיתנו? לא. מישהו יראה אותו. אני כבר לא אתכם יותר בחיים. אמת או חובה? חובה, חובה. זה הטינדר של הסכנים. תבדוק מה כתוב לו בקולסטרול. יותר רצחת את אבישי. סטוקהולם 2, עונה חדשה. הערב ב-10. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. עכשיו בשפע יששכר, רכים חדשים על המדפים. מכונה לא עובדת טוב, אתה בטוח שלא התעסקת איתה? אתה יודע, לא משהו רציני, קצת שטפתי, ניקיתי, קרצפתי, פירקתי, השחזתי, וחיברתי את הכל מחדש. ככה, מפעיל את זה, עושה כזה... לא, זה בסדר, זה הצליל של הבוכנה. זה תו תקן נורדי, זה אתה יכול לסמוך עליו בעיניים עצומות. קדימה, תפרוס אותו לי. אוי, קופה ראשית, מחר ב-9:30. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות. עידן, קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית.
כן, אני יודע שכבר שמעתם הרבה שיחות על זוגיות בימי קורונה, ומיניות בימי קורונה, ובעיות בזוגיות בימי קורונה. תנו לנו כמה דקות לנסות... זה עוד אחת. לחדש לכם. ננסה לחדש. ננסה? בטח. אוקיי. אז הנה הפתיח. כעס, תסכול, תחושה של אובדן חירויות, אני לא מדבר עליכם. ואני גם לא מדבר על הקואליציה שהולכת להתפרק. אני מדבר על הקושי שגרם הסגר של הקורונה להמון זוגות. אני חושב שרוב הזוגות, נדמה לי, הם יותר במצב קשה מאשר במצב יותר טוב מאשר לפני הקורונה. זה יותר הרע. אנחנו עם עמליה רוזנבלום. בטוח אחר ומאתגר. בהחלט. כן. עמליה רוזנבלום, שהיא גם סופרת, אבל גם מטפלת זוגית ומשפחתית. שלום לך. אהלן. אבל אני כן אתחיל להגיד שלא כולם במצב יותר גרוע. אני חושבת שזה סוג של, כמו לידה של, של ילד, אולי זה מין אש כזאת, שהיא מרתיחה, מקדיחה מה שיש לכם בסיר. אז אם בסך הכל היו הרבה דברים טובים בסיר, יש סיכוי שיהיו גם חלקים יותר טובים לדבר הזה. בטח שבשבועיים האחרונים, כשיש פחות אימה ככה מוחשית, שאתה, אתה יודע, אנחנו פחות מפחדים שיספו אותנו בבודי בג. כן. אז אני חושבת שיש גם זוגות שנהנים מזה, שיש, בעיקר מזה שיש ירידה בג'ינגול, שיש קצת יותר זמן ביחד, שזהו כל הזמן מראות שליחים עם הילדים. אמת. אני אעצור פה, אני אעט, אני אגלגל את הילד מהכונית, אתה תאסוף אותו. כן, אז אנחנו מבקשים ממך דיווח אנונימי כראוי מהשטח, כי את ממשיכה, אומנם דרך הזום, אבל לראות ולפגוש זוגות. כן, אני חושבת שהזוגות שבמצב הכי קשה הם זוגות שהיה להם פצע שנפתח בתקופה שלפני הקורונה, ואז פתאום הם מוצאים את עצמם תקועים בבית ולא יכולים, אין להם שום דבר מהמשאבים הרגילים, נגיד, אני לא יודעת, יש אחוז מסוים של אנשים שמגלים בכל שבוע נתון שהבן זוג או הבת זוג שלהם בגדו בהם, למשל, כן, נכון? זה כן. מין, אז סתם דבר קבוע. ותדמיינו אנשים שמתמודדים עם דבר כזה, חרב עליהם עולמם, ופתאום הם תקועים עם הבן אדם הזה בבית. או באיזשהו משבר זוגי חריף, כן, נכון, בשלב חריף. זאת פשוט דוגמה, כן. כן, בדיוק, ונתקענו. נכון, ונתקענו, ואנחנו לא יכולים ללכת לחברים, אנחנו לא יכולים ללכת ממש למטפלת הזוגית, אנחנו גם לא תמיד יכולים אפילו סתם ללכת לים, לעשות מדיטציה, להירגע, לנסוע למקום אחר, לקחת אוויר. אני חושבת שזה קצה אחד, זה המצב הכי קשה. באמת. בנוסף, הרבה מאוד זוגות, פשוט ברגע שמכניסים להם בעיקר, אני חושבת באמת, בעיקר את הלחץ הכלכלי, זה הדבר שאני מניחה, זאת אומרת, התרשמות שלי שזה מותח את החבל יותר מכל דבר. וגם ילדים. כלומר, כן, אני... כן ולא, בגלל יש ש... יש הבדל בין זוג בסיטואציה כן. שעכשיו תיארת, לבין זוג כזה עם עוד ילדים, שאתה אמור לא להקרין להם, שאתה אמור נכון. לא לריב לידם. לא, לא, זה בוודאות. אם יש משבר אקוטי, אז בוודאי שאם יש קהל שבוי, שאתה מנסה, את יודעת, מנסה לא לבכות ליד הילדים, לא, אז בטח שזה מאוד קשה. אבל אני חושבת שאם אין משבר אקוטי, אז הילדים לא בהכרח... לא בהכרח, זה באמת, שוב, זה תלוי. זאת אומרת, אם היה איזשהו קושי הורי או איזושהי בעיה התנהגותית לפני כן, אז היא תחמיר מעצם זה שאין משאבים, כן? אבל אם לא היה, אני חושבת שעבור הרבה אנשים היכולת להיות עם הילדים דווקא... אני חוזר רגע אחורה, לשאר השערה ושתגיבי עליה מתוך השטח. אתה צודק. תודה. עכשיו בואי נדייק אותה. נדמה לי שהלחץ הכלכלי והלחץ בכלל משפיע... יותר על גברים בכיוון של ירידת הליבידו מאשר על נשים. חשבתי על ביטחון עצמי. זה קשור מאוד. תראה, אני חושבת כזה דבר, שמיניות בזוגיות זה כמו קוטג', כן? זה עוד לא שמעתי, זה עוד לא שמעתי. אני לא רוצה לדמיין את זה ככה. זה 7% מהזמן, זה מה שמתכוון. זה אומר ששנייה אחת לא בטמפרטורה הנכונה, מתקלקל. זה מתקלקל. שזה לא משנה, יכול להיות קר מדי, יכול להיות חם מדי, יכול להיות כן, זאת אומרת זה... פר, את הדימוי הזה המצאת בעצמך? כן. אוקיי, בסדר גמור. לא, אתה רכשת לי אותו קודם מאוד. לא, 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 אני אומר את זה כי אולי נעבוד אחרי זה על דימוי אחר. כן, עליו שהחמיד. אבל הוא נורא, סקס הוא נורא נורא רגיש. כן, ומהבחינה הזאת, אתה יודע, מצד שני, כן. סקס זה גם דרך שבה אנשים מאוד מרגיעים את עצמם. אם אנשים מנסים, לא יודעת מה, להיגמל, כן, מתלות מסוים בחומרים, אז לפעמים ימליצו להם לעשות
יותר סקס, כי זה משחרר הורמונים שהם מרגיעים, אז זה נורא אינדיבידואלי. אני... זאת אומרת, אי אפשר לעשות את החלוקה הזו שגברים, החשק יותר נפגע להם בגלל הבצר הכלכלי בחרדור. כן, יכול להיות שהם דווקא צריכים יותר נחמה בצורה. אתה יודע, יכול להיות שכדי להרגיש יותר גבר, אני רוצה לעשות יותר סקס. עכשיו נפגע, אני נפגעתי, כי ההשערה שלי יצאה לא נכונה. לא, לא, אתה עדיין סנק, ספציפית ההשערה הזאת. הסיטואציה לא מתאימה להשערה הנכונה שלך. מה זה עושה לזוגות גרושים ואיך זה מקרין על הילדים שלהם? של אוקיי, הילד אצלי, אחד מרגיש שאולי נושא בנטל יותר, וממילא הוא אולי נושא בנטל יותר, ואז פתאום אחד נעלם. נכון. אני אגיד לך משהו. תראי, אחד הדברים המעניינים שאני ראיתי זה שלמשל אצלי במשפחה, יש לי ילדה בת 15, ואנחנו פתרנו את זה באמצעות זה של פתרון של שבוע-שבוע, כמו טבח. עכשיו, פתאום עלה בדעתי שזה בעצם היה דבר גאוני, שמאפשר להמשכיות לאורך השבוע, ולא לנדוד בין בתים. ולמה לא עשינו את זה מההתחלה? אני ממש לא יכולה להבין. למה היא צריכה, ילדה צריכה מגיל 2.5 לנדוד בין בתים עם העתיק על הגב? זאת אומרת... אבל לפעמים זה יותר מורכב, כי כשיש לימודים... אוקיי. במקום חצי שבוע, חצי שבוע במשמורת משותפת. יש מדינות שעושים את זה. והיא גם עכשיו ממשיכה לנדוד פעם בשבוע. אבל שבוע, שבוע. אבל אז מה קורה אם הורה אחד גר ברעננה וההורה השני גר בחיפה? מה זה משנה? אז עדיף שבאמצע השבוע היא תעשה את הסיבוב הזה? לא, אבל בית ספר נמצא במקום אחד, באחת משתי הערים האלה. זה לא משנה. זאת אומרת, זה עדיין יותר פשוט. זאת אומרת, זה דווקא פתח כשיש דיאלוג, ואין מצב שבו הורה אחד, לא יודעת, עובד בבית חולים, עובד במשהו שמייצר דרמה נורא גדולה. אבל אני חושבת ששוב, זה עניין גם כלכלי. זאת אומרת, אם אני נתמכת על ידיך במזונות מסוג מסוים של מזונות הילד, וכל המערך שלנו עובד על זה, ופתאום אתה יוצא לחל"ת, ופתאום אתה אומר שאתה לא יכול לשלם, זאת אומרת, יש פה הרבה הרבה מצבים שנורא תלוי איפה מצאו את המשפחה. זאת אומרת, אם המשפחה היא באמצע, היא לא לגמרי מקצבאות, והיא לא עשירה ככורח, רוב הסיכויים שהלחץ הכלכלי הוא בסופו של דבר מה שיקדיח את התבשיל. אני אחז ברמז שככה השמעת לפני דקתיים. דיברת על אנשים שהם רוצים להשתחרר מחומרים מסוימים, אז אולי ייקחו סקס כתחליף. ואני יודע שחלק משיטת הטיפול שלך היא גם משתמשת בחומרים מסוימים. לא, הלוואי. לא, זה היא לא. זה חלק מהאידיאולוגיה שלי, אבל אין בישראל. שואפת? אין בישראל דבר כזה. לא, MDMA. אני לא, זה לא בשאיפה. לא, אני אומרת, הלוואי שאפשר היה לטפל, אבל MDMA הוא עדיין לא חומר שמותר לטיפול בישראל באף, הוא נמצא רק בניסויים ורק בפוסט-טראומה. מבחינה אידיאולוגית, אני חושבת שזה צריך וכדאי, ושיש המון מחקר שתומך בזה. כמובן שבימים אלה, גם כשאנשים התייעצו איתי, אני חושבת ש... כל דבר שאתה עלול בגללו להגיע למיון, גם אם זה בגלל שניסית לעוף, או בגלל שהתייבשת, כן? אז לא שווה לעשות את זה, זאת אומרת, ברור. זה עניין שלו. עדיין לא שווה. תגידי, איך את רוצה את זה? למרות שהנושא הוא מרתק, כן? אבל בטח. לא לשם כך התכנסנו כנראה. מה שאת כן עושה, ויכולה לעשות, טיפולים בזום, איך את מרגישה שזה עובד עבורך, כמטפלת, וכמובן עבור המטופלים שלך? אם יש כאלה שזה ממש עדיף להם, מאשר פגישה איתך, יש כאלה ש... המיסוך הזה לא טוב להם. תראי, אני אגיד משהו אחד על זוגות ומשהו אחד על אנשים שאני עובדת איתם, נניח בשיחה פרטנית, גם אם זאת עבודה שהיא חלק מעבודה זוגית. בעבודה פרטנית, אני חושבת שהטלפון עדיף באמת לאין שיעור בכלל על הזום. זום זה בסך הכל חיקוי. זה באמת משאיר אותי לפעמים, בהרגשה כזאת, כמו אחרי שאכלת גלידה דיאטטית, ונשאר, כאילו בהתחלה את אומרת, וואו, לא יומן, זה כל כך דומה למקור. מרגיש אותו דבר, כן. ואז אחר כך יש לך מין טעם לוואי כזה, והרגשה כזאת של ריקנות, זה זום. זה פשוט מנסה, זה רק חיקוי. טלפון לעומת זאת, זה הדבר שפותח אופציות אחרות לחלוטין. זה הרבה יותר דומה לפסיכואנליזה, נכון, לזה שהבן אדם בעיניים עצומות, שומע את הכל. יותר עומק, יותר נפח. להרבה יותר אסוציאטיביות, למשהו הרבה יותר פתוח, וגם לאיזשהו שחרור של המבט הזה, החזקה הזאת כל הזמן של המבט, שיכולה להיות רלוונטית, אבל לפעמים היא לא בהכרח יותר רלוונטית מאשר תכנים אחרים שהיו עולים עם בן אדם. יחד עם זה נורא אישי, אני מדבר עם מטפלים ומטפלות שונים, אני שומע מגוון של דעות, אמר לי מישהו לא מזמן, יש גם המון יתרונות בזום. למשל, הוא אמר, אין שתיקות מביכות, לטוב ולרע. אין שתיקות, יש פחות שתיקות. מה, כ-40 דקות? לא יודע, לא, אולי בגלל האינטנסיביות הזאת של המבט הקרוב,
היא עושה את זה... אני חושבת שהאינטנסיביות של המבט הקרוב היא דבר נורא נורא מוזר וקשה. בסך הכל, הפריים האידיאלי הזה שאותו אני רואה בזום, זה פריים שהייתי רואה רק כשאני שוכבת מדברת עם בעלי במיטה, כן? זה לא מרחק נורמלי. כן, אני לא מבין למה מטפלים לא יושבים רחוק יותר. אני באמת חושבת שצריך לשבת רחוק יותר. אני חושבת שאנחנו לגמרי עוד לא שם בדיוק של זה, אבל זה כן מעניין ואני חושבת מרגש. והופך את כולם לאנושים יותר. פתאום אני אולי לרגע בבית שלי, ואני רואה את הבית שלהם, אז יש כולנו בסירה אחת. טוב, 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 הזמן שלנו אף. תודה רבה שבאת. תודה רבה. שמחה. כתבה, פרסמה בימי הקורונה ספר נהדר, שתוקח זמן שאול. שאול סמל, סליחה, בוא. כן, תודה, נראה לי שעושה, לא רע לך בקורונה באופן כללי. אני צודקת? אני מנסה להישאר אופטימית. תודה רבה. תודה רבה. רק בשבוע שעבר דיברנו. סיפרת קצת על האוניברסיטה, מה חדש עם זוהרה, נילי, עמוס, יהודה. מי היה מאמין שזו פעם אחרונה שנדבר, שלא ניפגש שוב, שלא נאכל יותר סביך, שלא תגזים עם החריף. הוא באמת אהב חריף. שלא נספר עוד פעם את הסיפור האידיוטי ההוא על הניאגרה פולס. מאיפה הוא יודע על הניאגרה פולס? בינואר הקרוב תכננו להגשים חלום, לטפס סוף סוף על הקילימנג'ארו. 30 שנה פינטזנו על החלום הזה. והנה, סוף סוף הגיע הזמן. אבל הוא לא הגיע. קטע מהעונה השנייה של שטוקהולם, של כאן 11. התחיל אתמול, לא? העונה הראשונה, כן, שלום לך. שלום, שלום לכם. הכל טוב, אנה בורד איתנו, כדי לספר לנו עד כמה העונה השנייה טובה, האם היא טובה כמו הראשונה? בינתיים עושה רושם שכן, לפחות מהפרק הראשון, עונה שנייה לסדרה המעולה. כאן בתאגיד, מתבססת על ספרה של נועה... נגיד, אם לא היית אוהבת את זה, אם לא היית אוהבת את זה, ואנחנו בתאגיד. אז לא היית מביאה את זה, לא היית אומרת שזה טוב אם זה לא טוב. חד משמעית. לא, חשוב לי לא, העונה הראשונה הייתה נפלאה, ולעונות שניות לפעמים יש נטייה... אז תראו, אני ראיתי רק את הפרק הראשון, וכמוני כמוכם, אני סקרנית לראות לאן זה התפתח, אבל אני חושבת שמה שעובד בסדרה הזאת בוודאות, ולכן אני גם מרגישה בנוח להמליץ, גם אם בהתבסס רק על פרק אחד, זה הקאסט. זה קאסט מהחלומות. מדהים, זה קאסט מהחלומות. דובל גליקמן, וטיקי דיין, וליאורה ריבלין, וססון גבאי, ועכשיו גם מצטרף לכל אלה ברבה. אז כאילו, מה רע, ונועה קולר המעולה, אז כיף לראות אותם משחקים, וכיף לראות לאן זה התפתח, וגם כיף לראות סדרות בעברית. זה כל כך נחמד, שמון המון שפע, נטפליקס כל היום, תכף גם נמליץ על דברים מעניינים משם. כיף לראות קאסט חלומי כזה... טוב, אז הנה המלצה הראשונה לשפש. אז כן, אז המלצה הראשונה לשפש, העונה השנייה של סטוקהולם, גם היום משודרת ב-10, נדמה לי, ומדי שבוע פרק חדש, וזה עוד משהו נחמד, שיש למה לחכות. אנחנו רגילים לבינג' וצריך משהו לחכות לו בימים האלה. אוקיי. המלצה השנייה, נטפליקס, בינג', כיפי וכליל, זה נקרא Never Have I Ever, או בעברית, אמת או חובה. תרגום מעולה. מה זה, בול, אחד. נערה הודית בת 15 שגרה בארצות הברית, והיא מתחילה תיכון, וכמו כל נערה בתיכון, היא רוצה להיות מקובלת, והיא רוצה שהבחור הכי חתיך בשכבה ישים עליה, ויהיה החבר שלה, רק הבעיה זה שהיא מאוד חנונית, והיא גם מאוד הודית, ומרגישה קצת שונה בנוף. קומדיה תיכונים? קומדיה תיכונים, שכמי שכבר סיימה תיכון, אני יודעת שזה מפתיע. לא מזמן, לא מזמן. נהניתי ממנה מאוד, והקריין, יש לנו קטע? קטע, קטע. בואו נראה קטע. What? Mom, I'm fast asleep. You don't look like you're asleep. What are you doing here? I'm doing exactly what I said I'd do. I'm here to have sex with you. I want to talk about a major event that could happen. Popping my cherry, Doc. Oh, Lord. We are smart, and idiots are banging all the time. We can learn how to do it, too. אוקיי, הבנתי את רוח הדברים, נדמה לי. כן, הרבה בנות יוכלו להזדהות, זה החלום, כמובן. ובאמת, סדרה מקריאה לסדרה, וזה הטניסאי ג'ון מקנרו.
מה את אומרת? כן, כן, זה מפתיע, בקיצור, פונה גם לנערים וגם להורים שלהם. פשוט יש שם הרבה רגש וטוב לב, וזה תמיד... אמת או חובה? אמת או חובה, never have I ever. אף פעם בכלל הייתי מתרגם את זה. אוקיי, בכלל אף פעם. אף פעם, אבל תצפו, באמת. בכל אופן, בואו נדבר על פרויקט קורונה. מקסים שנקרא 100 מטר, סדרת דוקו, דוקו רשת כזאת, מקסימה, יוזמה של שלוש קולנועניות צעירות, נעמי מרוז, דניאל אלפלג ואמילי שיר סגל, שפשוט פנו לאנשים ואמרו, תתעדו את 100 מטר שלכם. אתם זוכרים? עוד לפני כמה שבועות היה מותר להסתובב רק 100 מטר, זה נראה כאילו זה היה לפני שנים. ואנשים שולחים להם חומרים, והן יוצרות מזה סרטונים קצרים, בני כמה דקות, ובואו נראה רגע קטע. אוקיי. כבר תכף חמש, נלך לשמוע את רן. ארבעים השנים האחרונות התפרנסת מהדרכת סיירים, מקצוע שהתאדה עכשיו. אז בינתיים אני בבית. לא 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 זה מקסים. זה ממש מקסים, ויש שם המון סרטונים, נגיד מנקודת מבט של ילד. זה נקרא 100 מטר, חפשו את זה בפייסבוק. בפייסבוק, שיש בו את כל הסרטונים. וגם באינסטגרם קורה משהו שקורה כבר הרבה זמן, אבל עכשיו בקורונה יש הרבה זמן פנוי להרבה אנשים, ויש כל מיני אומנים ומפורסמים שעולים ללייב. באינסטגרם. ואחד מהם זה טקאשי מורקאמי. הוא אומן יפני ידוע, מוערך, שוביו מוערך היום ב-100 מיליון דולר בערך, והוא משעמם לו בקורונה, והוא עולה איזה שלוש פעמים ביום, ללייב באינסטגרם, מהבית שלו, מהסטודיו שלו, מהמקלחת, בזמן שהוא אוכל, בזמן שהוא שוטף כלים, והמדהים הוא שזה מאפשר נגישות די מטורפת ל... אומן בן זמננו, שפשוט מספר על שגרת יומו, על אופן העבודה שלו. אנחנו יכולים לראות חלק מהיצירות שלו, ולצד זה את השידורים בלייב באינסטגרם, ואנשים גם כותבים לו שאלות, תוך כדי אפשר לכתוב באינסטגרם שאלות, אז אנשים פשוט מדברים עם אומן יפני גדול, מורך במיליון, ב-100 מיליון דולר, בלי מתווכים, זאת אומרת, זה לא לקרוא ראיון איתו בעיתון, זה פשוט לדבר איתו ישירות, אנחנו יכולים לשמוע אולי קטע שלו מדבר. כנראה שלא. כנראה שלא, בסדר, אז תצטרכו, תצטרכו להאמין לי. אוקיי, נדבר איתם. לחובבי האומנות ואו הכסף הגדול שביניכם. כן, וזו באמת גישה, אתה פתאום רואה את הסטודיו של האומן, ואתה רואה איך הוא עובד ואיך הוא יוצר את היצירות, ורגע אחר כך מה הוא אוכל לארוחת צהריים, ותוך כדי הוא מדבר באופן מאוד מאוד כן וגלוי, למשל על החשש שלו מהמוות, ועל המשפחה שלו, ועל הימים הראשונים שלו בתור אומן צעיר שלא היה לו כסף. זה קם ונופל עם האיש הוא מעניין, כן, זה קם ונופל. והאיש הוא מעניין, והוא גם לא, אין לו שום מבוכה. זאת אומרת, הוא שוכב במיטה בלילה, והוא גם חולק תובנות. מה כותבים, מורקאמי? ולא הסופר מורקאמי. טקאשי. טקאשי מורקאמי. וברגע שהוא עולה ללייב, זה אגב נכון לכל מי שעולה ללייב באינסטגרם, אז אינסטגרם נותן התראה, שעכשיו, עכשיו, ואז אתה בעצם נמצא כמעט כמו בשיחה איתו, אתה מרגיש בתוך הפלאפון שהוא מדבר ישירות אליך. אגב, תובנה שהוא חלק זה כשהוא עושה לייב מהאמבטיה, אז היו מעט מאוד צופים. הוא ביקש סליחה, כי הוא אמר, אני לא שרירי ואני לא גבר נאה וחסון, ועל כן אני חושב שאף אחד לא רצה לצפות בזה, אבל כאומן, מה שיותר חשוב זה שאני אפתח את המוח מאשר את שרירי הגוף, והוא ביקש סליחה מהצופים. עוד המלצה אחת לסוף השבוע? אלה ההמלצות שלנו בסך הכל. אוקיי, למה שמעת את השם פיונה אפל כאן מסתובב? פיונה אפל, אלבום נהדר, בוא נמליץ עליו. זה אלבום שיצא מהבית, אגב, אלבום שיצא לפני שבועיים, זוכה כבר לשבחים, כבר מוגדר באפריל כאלבום השנה.
למרות שיש ויכוח, יש כאלה שככה ויש כאלה שככה, כן, יש שם טקסטים עוד יותר מעניין. מאוד חשופים, מאוד אישיים, מדברת על הטרדות מיניות, ואגב, הקליטה הכל לבד בבית בעצמה עוד לפני, זה מאוד רלוונטי לימי הקורונה, אבל גם לפני היא גזרה על עצמה מין התבודדות, היא בקושי פוגשת אנשים, חוותה כל מיני משברים נפשיים, והכל נמצא באלבום הזה, כולל אגב הקלטה של נביחות של נביחות הכלבים שלה, שהיא הקליטה גם והכניסה, וזה איכשהו הכל משתלב, מין מסע כזה לתוך הנפש שלה, מאוד מאוד גלוי ויפה. פיונה, אפל אלבום החדש. תודה רבה. תודה לכם, וברכות על הזכייה, קובי. תודה רבה. אני שואל ומתפלל, לא שלא. זה הרמז. מי לדעתכם מהשלושה איתנו? שלום רגב עוד. שלום. מה אתם חושבים? שאחרים יבלו ואנחנו לא? כיף שאתה פה. לא, גם קובי ולי מגיע לנו גם לבלות. לגמרי, באנו לעניין לכם בצהריים. איך היה? היה מה? באירוע שעכשיו ראינו. וואו, מרגש, נפלא. קודם כל כבוד גדול שהשרת התרבות... היא יזמה? חשבה עליי לבוא לעשות את השיר הזה במיוחד. קודם כל השיר מהמם. של אופר חזה שגדלתי עליה. אמת. עם השיר הזה חי שהוא מרגש כל פעם מחדש. ולהגיע לבלפור, לשיר עם כבוד ראש הממשלה. זו פעם ראשונה שלך בבלפור? כי אתה מלווה אירועים של ראש הממשלה גם בבחירות. בבית כן, בבית כן. איך היכולות המוזיקליות שם? דבר איתי עכשיו, דבר, דבר, תפתח. האמת ש... לא, כי בתנועה... אני מת עליו, הוא שר מקסים. מה קרה לך? הוא טעה במילים. אז מה? שימו שנייה עוד פעם, בוא, בוא, רגע, תראה. הוא מת עליו, זה העניין. לא, לא, זה עם ישראל חי, וזהו, הוא כל הזמן רצה להגיד עם ישראל חי, עם ישראל חי. כן, אני עוד חי. אבל הוא רצה להגיד עם ישראל, הוא רוצה לדבר. הבנתי, אז הוא שינה בכוונה. כן, לא הבנת את זה. שגאולה ראתה הרבה פעמים. אני יודע. היא למדה את זה היטב. מה זאת אומרת? כל עם ישראל ראה. אוקיי. דבר מהנה במיוחד. אז נהנית? המקסים. שמרתם על מרחק בטוח. כמה פעמים זה צולם? האמת, זה היה טייק שלישי. טייק שלישי? טייק שלישי, לא נורא. היה קר ירושלים בלילה, יום ראשון בערב. אבל השמחה בלב. הוא היה עסוק מזום לזום, ופרנו את זה. ועבר. תגיד, איך אתה בימי קורונה? בהמון עשייה, המון פעילות. יצאתי במיזם תוסס, מסיבת המרפסות של ישראל. היינו בדימונה. היינו באקו, היינו בצפת, היינו... היינו זה על מסעית או על... זה לקחתי, כן, הבנתי שאנחנו עם ישראל בבתים. הנה רואים. כן, עם ישראל בבתים, לא יכול לצאת. איך מסמכים? ואני יודע שאני תמיד יש לי את הפעילות היצירתית, ולקחתי מסעית. אז כאילו שכרת מסעית? הנה כבוד ראש העיר של רמלה, מיכאל וידל. ופשוט הולכים ומסמכים את עם ישראל בכל פינה, תמיד, בכל מצב. הופעתי לחיילי הקורונה, שחולים בקורונה, בכפר הנופש שהוא סב לבית חולים. יש לי את הרצון תמיד לשמח את עם ישראל, לא משנה מתי, לא משנה כמה. רגע, אבל זה הוצאות לקחת מסעית ו... זה העירייה. העירייה, לא? מול הרשויות המקומיות. בוודאי. הכל מטופל מול הרשות המקומית. חג שמח אקו, לא ראית כתוב על העירייה? ראיתי, אבל לא, אבל הוא אמר רגע שהוא לקח מסעית וחושב על זה שזה יכול... כן, זה היה בהתחלה, הרעיון היה מול עיריית הרצליה, ו... זה אחלה רעיון. ונדלק לי את זה, וזה לא משנה איך עושים את זה. לשמח את עם ישראל היה לראות את האנשים כלואים בבתים, ואני מדבר איתך חודש אחורה, תבינו את המצב רוח שהיה לא טוב, פשוט לשיר להם ולשמח ולדבר ולעשות הכל למען. וחוץ מזה הם כלואים ואתה בחוץ, זה גם נחמד. אני בחוץ, אשתי עם הילדות, אז כאילו גם הם אומרים לי... דבר איתנו בילדות, בנות כמה? אדל, שבע, היא בטח רואה אותנו עכשיו. אדל? אדל, הורסת את הבריאות. רגע, היא בבית? מה זה של א'? היא א', אוקיי. ואמה. אז היא חוזרת ביום ראשון לבית ספר, אוקיי. כן, אלן לא רוצה להחזיר אותן. עם אלה שלא רוצים? כן. לא, כי כיף או כי היא לא סומכת על מה שיהיה שם? כי אופציה ב'. אופציה ב'. יש הרבה הורים כאלה. כן, היא עדיין חוששת, היא רוצה לראות שהדברים עובדים, ואז שהכל עובד קשור. תגיד, אמרת שבהתחלה זיהית לפי האנשים במרפסות שיותר קשה, ועכשיו כשאתה מופיע אתה מרגיש איזושהי... למשל אתמול... אתמול בעצמאות ושלשום הופעתי ביבנה, לוד ורחובות. מה זה הופעתי?
על משאית. קובי, איפה אתה? על משאית? אתה פה? יום אני עצמא. פה, כן. לא, לא. מה זה הופעתי? לא היה במה. יום עצמאות, מיזם, מסיבות של מרפסת אוקיי. ישראל. משאית. כן. ומה כן. אתה מצליח לראות? די-ג'יי, הגברה, לא, תאורה, אבל... שמחה. כן, הנהג נוהג בהתאם, מה שנקרא. במהירות 4 קמ"ש. יפה. כן. אוקיי. כן. והיה? עברתי, וכבר הרגשתי שהעם יותר נושם אוויר. כן. מה, כנרגעים או כמתרגלים? ראיתי מנגלים, ראיתי כבר שמחה. אנשים כבר לא, את יודעת, בדיכאון הזה. מרגישים שדברים הולכים ומשתחררים גם בנשמה. אוקיי. וגם, אפרופו עשייה שדיברת עליה, שיר חדש. כן. דבר איתי עליו. וואו, זה שיר שיצא לי ממש ברגע הסגר. אפשר לראות אותו ככה, שהקליפ ככה ברוח הימים, עם המרפקים שאני עובר עם אנשים בשוק הפשפשיים. מאמין בניסים, זה חידוש לזמר חרדי מאוד גדול בעולם, יעקב שווייקי. והשיר מאמין בניסים, ככה לחזק את המורל הלאומי. מתאים. ועדיין ביום ראשון גם יוצא שיר חדש. נוסף? כן, לא מפסיק את השמחה. כן, אני מרגיש כאילו מין שליחות לבריאות הנפש, לשמח את עם ישראל. יפה מאוד. עכשיו אתה הולך, במה אתה שיר לנו עכשיו? מאמין בניסים. נו, כן, הנה. יאללה. כמה אתה עומד מאחורי הטקסט? אני רוצה שעם ישראל יהיה חזק, ושאמין שהכל יהיה בסדר, וזה רק עניין של זמן. טוב, ובעוד אתה... את שאלה הייתי ורוקדת? היא. או שאת רוצה את הטקסט? היא אמרה שכן. ותזכרי, אמרה שאסור להתבלבל במילים. קדימה. אוקיי, אתה הולך לשיר, ותאי נספר גם ש... אתה הולך להשתתף בהישרדות? סליחה שהרסתי קצת. היית מצוינת. מה זה הרס? תודה רבה. מה זה הרס? מקסים. טוב. ממש.
שיהיה לך בהצלחה בהישרדות. תודה רבה, גם לכם. תודה רבה. איפה אתה מופיע? עכשיו זה, אבל אני מאמין שאני עם הראש והפעילות שלי נמצא את זה. תודה רבה, רגב, בהצלחה. תודה רבה, וואו. תשמע, אני צריכה להכין את רכבי אחרי הקורונה, זה הכל. הפסקה האחרונה ואחרי השיחת סקייפ עם ישראלים שנתקעו במסיבה בפנמה. זה כבר 3 שבועות שם. והיא תיקח אוויר. אדית חילתה לי את האימא. בגרוש, שיקחת אותי! אי אפשר לחיות ככה את החיים. פסיכופת, פסיכופת, אבל יודע לחיות. זה הכסף שלך, זה הבית שלך, אתה צריך להסתובב כמו איזה מסכן. תראה להם מה זה, יהודה. אני כל כך אראה להם מה זה. סטוקהולם 2, עונה חדשה, הערב ב-10. תעשו 1+1, כאן 11. הממשלה מחליטה כי צהל יערך מחדש על גבולה הצפוני של מדינת ישראל. מלחמת התשה, מלחמת גרילה, צריך קודם כל אורך רוח. כל כוחה שנמצא פה, שואף לתקוע מחבלים. זו מלחמה שהתקבלה כמובן מאליו. ברור לי, אם הם עוברים את הבטונדה האחרונה, הם בפנים. מה אתה רוצה לדעת? תספר את הסיפור, מה היה? אמרו אקבר! הצילו נפילות שלא חוויתי אדם. זה היה פגור אחד לתוך המוצב. שהייה באזור הביטחון היא נטל אדיר. אתה לא יכול להטיל את זה על עצמך, בסוף זה תאונת מסוקים. הרגע אחד הקשים ביותר. מלחמה בלי שם, מוצאי שבת, 9:30. תעשו 1+1, כאן 11. כיף עברת לחדוד יא כהן, תמיד דפעת מסארי. إسرائيل طلبت مني أسرب معلومات عسكرية وسياسية. לוחם 566, סיפורו של אלי כהן, ראשון אחרי חדשות הערב. תעשו 1+1, כאן 11. התוכנית בחסות קורסאות טלוויזיה קטנות, מעוצבות, נוחות. עידן, קורסאות טלוויזיה בהתאמה אישית. ואם לא מספיקה לכם הקרחנה באולפן, בבקשה. דמיינו שאתם נוסעים למסיבת טבע בפנמה, ואז השלטונות מגלים שיש קורונה ולא נותנים לכם לצאת מהמסיבה. סוג של חלום, נכון? פנטזיה. יש מסיבה, מכריחים אותך להישאר שם. זה בדיוק מה שקרה לצלם אמיר וייס ולשחקנית עדן אביטל אלכסנדר. והם מצטרפים אלינו, נחשו מאיפה. פנמה כמובן. שלום. מה קורה? שלום. אצלנו כרגיל, ואצלכם? הכל טוב, אנחנו לא רואים אתכם, אבל... אנחנו רואים אתכם במראה מלבב, אני חייב להגיד. ומקנים. אוקיי. אז בואו נתחיל. שמו לכם רקע פוטושופ. מהטובים. לא, נו, זה רקע אמיתי, נכון? זה רקע אמיתי, כן. גם הציפורים, הכל. החיות. כל מה שאמרתי נכון? נסעתם למסיבה ונתקעתם בה? אז אנחנו חלק מהצוות. אמיר אחד הצלמים הראשיים של האירוע שהיה, ואני עושה את הקואורדינציה, זאת אומרת, הלוז של התיאטרון, וגם הופעתי פה, ואני חלק מהצוות האדמיניסטרטיבי של האגודת צדקה שמנהלת את הפסטיבל. וואה, מה זה פסטיבל כזה שבאים אליו מכל העולם או רק מישראל? מכל העולם. זה פסטיבל של 16 יום, שחוץ ממוזיקה יש כאן גם שילוב של indigenous tribes מכל העולם. מלמדים, מגיעים מאפריקה, מגיעים מהודו, הרבה מקומות מעניינים, ומשתלבים פה, כולל גם האוכלוסייה המקומית, שבאים ללמד אותנו עוד דברים. וואו. זה כמובן מוזיקה. ואז הגיעה הקורונה, ומה אמרו לכם? ואז לא אמרו לנו, פשוט לקראת השבוע האחרון הפסיקו להכניס אנשים חדשים לפסטיבל, וכשנגמר הפסטיבל, הודיעו לנו שאנחנו בבידוד פה, בתוך האדמה של הפסטיבל. ובמשך כמה ימים, כל יום קיבלנו במשרד הוראות אחרות של איזה רשימות שאנחנו רוצים, שהם רוצים שנשלח להם, שיש פה אלפי אנשים, היינו צריכים לאסוף את כל האנשים, לקחת פרטים מהם של מתי הם הגיעו לפנמה בשביל שיעברו 14 יום.
אחרי זה רצו שלפחות יהיה להם 14 יום בפנמה, באיזשהו שלב אמרו לנו שכל מי שכאן יישאר עד ה-23 למרץ, שהפסטיבל נגמר ב-17 למרץ, ואז נתנו לנו הוראות אחרות, באיזשהו שלב פשוט אמרו, טוב, ב-22 למרץ סוגרים את כל פנמה, צריך להוציא את כולכם, את מי שיכול לצאת זה רק מי שיש לו טיסה שהיא כבר קבועה. רגע, אנחנו, אמיר, הגעתי איתה בלוח הזמנים לסוף מרץ, אנחנו עכשיו בסוף אפריל, מה אתם עושים שם מאז? לא, כלומר, למה? טוב, אני בעיקרון לקחתי יוזמה בהתחלה לתעד פה. לא הייתה לי טיסה למקום אחר, אני מטייל בעולם, אני מצלם בהרבה פסטיבלים. כמו שאתם רואים חומרים, תיעדתי פה גם את האחרי. בעיקרון, חלק מהאנשים שניסו לצאת, החזירו אותם. הרבה אנשים היו בחרדות כי אמרו, הנה, אנחנו יוצאים, אבל בעצם או שניתקע בפנמה סיטי, או שנחזור חזרה לפסטיבל, או שנשען 12 שעות באחד המחסומים המשטרתיים, וזה גם קרה. היה הרבה חוסר ודאות להרבה אנשים. כרגע אנחנו בערך 40 איש, כל פעם אנשים מצליחים לצאת לאנשהו, אבל הם לא טסים, הם נשארים איפשהו בפנמה, יש לי חברה 5 דקות מפה, אנחנו אפילו לא יכולים לראות אותם, בגלל החוקים. מעבר לזה, עכשיו מי שרוצה לצאת מהאדמה של הפסטיבל במשך החודש הזה שעבר, צריך אישור מיוחד ממשרד התברואה בשביל לעבור את המחסומים האלה, וכרגע, בשבוע האחרון, לא נותנים לנו אף אישור חדש. וואו, אז זה חלום או סיוט? לא הבנתי. חצי חצי. זה חלום פה, אבל חלום של חודשיים מתחיל קצת לעייף גם. ומתגעגעים למשפחות. טוב, חברים. ניסינו קצת ליצור. רק במילה, יש אופק? יודעים מתי אתם יכולים לחזור? כרגע לא. היה אמור להיות 23 לאפריל שיפתחו את השמיים, ואז יומיים לפני הודיעו לנו ש-23 למאי. אנחנו לא יודעים אם זה באמת יקרה, כמו שאתם יודעים בארגנטינה. טוב, תודה רבה, תודה רבה. מקווה שתחזרו במהרה, כי כבר בא לכם, תודה רבה. איזה חיים של אנשים, אה? כן. גם הלפני, גם הלפני, לנסוע לארגן שם את הפסטיבל הזה. טוב, אנחנו מסיימים פה את התוכנית היומית שלנו. נחזור לכאן ביום ראשון, אבל לא ב-14:30, אלא ב-14:00, השעה 14:00 ביום ראשון. סמנו לכם שלא תחמיצו. בדיוק, ואז עד אז תוכלו לשמוע את התוכנית היום ברדיו בכאן תרבות, בדיוק בחצות. סוף שבוע נעים ושקט. את יכולה לשחזר רגע את הריקוד הזה? איזו שאלה, שנייה אחת, פשוט לא אני מה, כזה? אוקיי, עוד שנייה. חזרה נעימה ללימודים וקלה למי שחוזר ביום ראשון. ביי ביי.